בעברית, אבל מה שכתוב זה באנגלית. תודה רבה. כשביקשו ממני להכין, או שאני ארצה במסגרת הזאת, כמה זה היה לפני הרבה זמן, אז הסכמתי. ולמעשה, מה שקרה, חשבתי שאני אדבר על ההיסטוריה של הפיזיקה, חשבתי על זה הרבה, והחלטתי לקחת סיכון מסוים ובאמת לדבר, בהרצאה השנייה אני אדבר על ההיסטוריה של הפיזיקה, יותר על המצב שקרה בסוף המאה ה-19 ובהתחלת המאה ה-20, אבל אמרתי, אני אקח איזה סיכון מסוים ואני אדבר גם על, אני דווקא את ההרצאה הראשונה אקדיש למה שקורה היום בפיזיקה, ומבחינתי הדבר הזה, לא רק מבחינתי, אני חושב שבדבר הזה, בהרצאה הזאת, זה הנושא שלנו, להיום. ובנושא הזה יש איזה סיכון כפול מבחינתי, או סיכון כפול, קודם כל לא רק מבחינתי, הסיכון הכפול הוא שאתה מדבר בלי פרספקטיבה היסטורית על דברים שמתרחשים ממש עכשיו, ומבחינתי יש סיכון מסוים נוסף, שלפחות על החלקים, בטח שמה שקורה היום, אני לא ממש מומחה, אני לא יכול ממש להגיד, או להיות שופט באיזשהו מובן של מה שקורה בתורת המיתרים או משהו כזה, אני לא מספיק מבין בדבר הזה, אבל אני יכול להביא דברים בשם אומרם. אז אני החלטתי לתת את ההרצאה הזאת, שתהיה בסופו של דבר תערובת של הרצאה במדע פופולרי באיזשהו מובן, וסוציולוגיה של המדע, על האופן שבו, אנחנו מתגלגלים, או התגלגל המצב למשהו היום, ואיפה עומדים היום, בענף מסוים בפיזיקה, שנקרא הפיזיקה של אנרגיות גבוהות וקוסמולוגיה. ואני חושב שהיתרון שלי יחסית לאחרים אולי זה שבאמת אין לי שום, אני לא שחקן במשחק הזה, אז אני חושב שאני חסר פניות. וכל אחת מהתוצאות שתהיה כאן, או מכל הוויכוחים שיהיו, והוויכוח הוא בעיקר על העניין האחרון פה, ודאי אני לא מחזיק באיזושהי עמדה. אבל אני אנסה לתאר, כמיטב יכולתי מה קורה ואיך העניינים התגלגלו. כמו שאתם רואים כאן, חוץ מאשר החלק הראשון, אלה יהיו החלקים שעליהם אני אדבר, החלק הראשון הוא באמת איזו מין סקירה כזאת כדי שתבינו איפה בתוך הפיזיקה, מה הדברים שאני הולך לומר, איזה חלק בתוך הפיזיקה הם תופסים, וכדי פשוט שתהיה איזו פרספקטיבה סבירה על העניין. והסיפור החל מ-2 ואילך, מסעיף 2 ואילך כאן, הסיפור הוא מין סיפור כזה שאם אפשר לעשות רק
רק חלק מזה, ואז אני אמשיך בשבוע הבא, כי יש לי עוד שבוע, ואני אצטרך לדבר פחות על ה... דרך אגב, אם אנחנו, אולי תרשו לי לחזור קודם, פשוט להסביר את ה... את הדבר, רק כדי להגיד, עכשיו אולי אנחנו יכולים קצת בפרספקטיבה להסתכל על הכותרת הזאת של השבוע הבא. Two clouds over the horizon זה ביטוי ששאוב מהלורד קלווין, שתיאר את מצב הפיזיקה בסוף המאה ה-19, שאמר, הפיזיקה עומדת להיגמר, יש רק שתי עננות קטנות מעבר לאופק. וגם אז, ושתי העננות האלה, אחת הביאה לתורת היחסות הפרטית, והשנייה הביאה לתורת הקוונטים. אז המצב הוא היום של ממצב שאולי הוא לא משבר כזה, אנחנו עוד לא יודעים, אבל אנחנו נמצאים באמצע. קשה מאוד לשפוט מה קורה, אבל אני חושב שזה סיפור יפה, כי זה סיפור שמורכב מהרבה דברים. רציתי להגיד אולי עוד משהו כללי על המדע. אני לא כך חושב על המדע במונחים של תורת ההחלטות, למרות שיש מודלים בפילוסופיה של המדע על איך מדענים מחליטים החלטות וכל מיני והמודלים האלה הם בייזיאנים או אחרים. אני בכלל לא אכנס לדברים האלה, אני יותר אדבר במונחים ההיסטוריים. כלומר, אני מתחבר יותר כאן כעת לצד אולי ההיסטורי של ההרצאות האלה, ולאו דווקא לצד היותר קונספטואלי, הקונספטואלי-פילוסופי של איך מקבלים החלטות, או לצד הנורמטיבי. אז זה סדר הדברים היום, ואני רוצה להתחיל דווקא בפיזיקה, וזה... זאת סטטיסטיקה. עכשיו מה שאני הולך להראות לכם זה סטטיסטיקה על כמה מאמרים מתפרסמים. יש עיתון מרכזי מאוד בפיזיקה, זה לא עיתון אחד, זה בעצם קבוצת עיתונים שהיא כולה נקראת הפיזיקל ריוויו, והיא מורכבת מכמה עיתונים. ופשוט אם אני אתן לכם את הסטטיסטיקה שמה שקרה שם ב-2005, אתם קבלו מושג מסוים על חלוקת העבודה בתוך הפיזיקה ואיך היא עובדת, זה נלקח מתוך האתר של הפיזיקל ריוויו. ואלה החלקים של הפיזיקל ריוויו, יש 6 חלקים לעיתון. אתם רואים? אחד זה A, Atomic Molecular Optical Physics, שמתפרסם פעם בחודש ובאיזה 15,700 עמודים בשנה בחלק הזה. יותר מ-1,000 עמודים בחודש ב-A, אם הוא יוצא בזה, זה קרח כזה גדול. בפיזיקה שמצב מעובה, המצב מוצק ותורת החומרים, זה יוצא פעמיים בחודש בערך באותו גודל, אולי יותר מזה אפילו. פיזיקה גרעינית היה יותר, היום ירד קצת, זה נושא שפחות עוסקים בו, זה הפיזיקה של כוחות הגרעיניים וכו'. זה מספר העמודים בשנה. אנחנו נעסוק בעיקר בחלק הזה, שהוא מיוצג על ידי פיזיקה רביעית. זה דרך אגב, אני לא אומר שזה העיתון הטוב ביותר בתחומים האלה, לכל אחד ואחד מהתחומים האלה יש עיתונים טובים יותר. זאת לא הנקודה, אני פשוט רוצה להראות את הכמות, כן? אז תראה, יש 20,000 ומשהו עמודים כאלה. בעיתון שמתפרסם פעמיים בחודש שנקרא Physical Review. E הוא פיזיקה סטטיסטית, פעם בחודש זה משהו ענק, ויש שבועון שנקרא Physical Review Letters, שזה העיתון שמפרסם מאמרים קצרים בכל התחומים האלה. כדי שפשוט נראה את... אז אתם רואים שהנושא שאנחנו נדבר עליו הוא נושא, הוא לא נושא שולי ודאי, הוא נושא מאוד מרכזי, אבל יש הרבה ענפים אחרים. זה דבר ראשון שצריך להבין אותו. אם אנחנו ננסה להבין, זה מתוך האתר, כן? ואם אנחנו ננסה להבין איך זה מתחלק מבחינה תיאורטית, איך העסק יושב מבחינה תיאורטית, איזה תיאוריות אנחנו יושבות שם מאחור. אז באופן כללי, כמעט הכל זה תורת הקוונטים. לא הכל, אבל חלק גדול מזה זה תורת הקוונטים. אני סתם נתתי מספר שאומר 75%, זה נראה לי סביר, אבל פלוס מינוס, כן? זאת לא הערכה מדעית או משהו כזה. ויש עוד, כמובן, ככל שמדברים על תורת הגרביטציה וכולי, יש תורת היחסות הכללית של איינשטיין. יש עוד הרבה מודלים לוקליים עם כל מיני מאפיינים שהם לאו דווקא מהתיאוריות האלה שמשתמשים בהם לפעמים בפיזיקה סטטיסטית ובמקומות אחרים. ויש כמובן פיזיקה קלאסית שעדיין מפרסמים בה גם כן די הרבה. אז אלה הנושאים. תורת הקוונטים שאני כותב כאן שזה 75%, היא כמובן גם דבר מאוד מרכזי בכימיה. כל תורת הקשר הכימי מבוססת על תורת הקוונטים, כך שתורת הקוונטים זה דבר גדול. זה לא רק שזה כך, אז מה שאנחנו, זה כך נראה עמוד אחד בעיתון כזה. אז למעשה זה דאבל קלם, כל עמוד כזה הוא בערך עמוד בעיתון רגיל, אז צריך להכפיל את הכל ב2 אם זה כל כך משנה, אבל זה פחות או יותר הדבר. ואני רוצה פשוט להגיד שאנחנו,
אנחנו נתרכז בעיקר כמובן בדברים האלה, אבל הפיזיקה עוסקת גם בהרבה מאוד דברים אחרים, גם הרבה מאוד דברים שקשורים בטכנולוגיה וכו' וכו', אז רק פשוט זה קוריוז נחמד, אני חושב, כדי שתבינו שאנחנו, שרק בתוך הלפטופ שלכם יש איזה 5 פרסי נובל בפיזיקה, הרדיו קיבל פרס נובל, מרקוני קיבל פרס נובל ב-1909, הטרנזיסטור קיבל פרס נובל בפיזיקה, הלייזר קיבל פרס נובל, הלייזר נמצא ב-CD-ROM שלכם, הקורא CD-ROM. ליקוויד קריסטלס, אני לא חושב שקיבלו עליו באופן ספציפי פרס נובל, אבל קיבלו על התיאוריה שלו פרס נובל. והדבר די מפתיע זה שקיבלו על ה-Integrated Circuits, על הטכניקה שבה מדפיסים מעגלים משולבים יחד, גם קיבלו פרס נובל בפיזיקה בשנת 2000. אז כך שאתם רואים שהנושא שעליו נדבר הוא הנושא אולי, הוא הנושא אולי הכי מעניין מבחינה מסוימת, הוא נושא הכי סקסי, כן? אבל הוא לא בהחלט לא היחיד, וכל מה שאני הולך להגיד, וזו נקודה שאני רוצה להדגיש כאן, כל מה שאני הולך להגיד, לא חשוב כל כך מה יקרה, זה לא ישפיע על הדברים האלה, או כמעט לא ישפיע על הדברים האלה. באיזושהי דרך, זה יכול להשפיע באופן עקיף דרך תקציבים, כל מיני ברוכים יכולים לגרום להורדת תקציבים וכל מיני דברים כאלה, אבל באופן ישיר, במובן הקונספטואלי, מה שהולך לקרות הוא לא כל כך נראה שישפיע על כל הדברים האלה שאני מדבר עליהם פה, או אותו חלק בפיזיקה שקשור לטכנולוגיה. אז זה פשוט שקבלו פרספקטיבה שלא כאן הפיזיקה הולך, לא הולכת ליפול מחר בבוקר או משהו כזה, אלא שיש, או שיש איזה משבר בענף שמעסיק כל כך הרבה חוקרים וכל כך הרבה אנשים וכולי, באופן כזה שפשוט הוא ייתקע ולא יצא מהבוץ, אבל זה נושא שאלה לקבל איזושהי פרספקטיבה על העניין הזה. מה אנחנו הולכים לדבר? אנחנו הולכים לדבר, עכשיו אני מדבר על הגן עדן שהיו בו בשנות, שהגיעו אליו בשנות ה-80. פחות או יותר בשנות ה-80, פחות או יותר בשנות ה-80, אחרי שנות מחקר שהתחילו אחרי מלחמת העולם השנייה, אפשר להגיד, אפשר אפילו כמובן למקם אותם עוד קודם, אבל אני אחרי מלחמת העולם השנייה, הלך ונוצר לאט לאט מה שקוראים המודל הסטנדרטי של החלקיקים האלמנטריים. מה זה חלקיק אלמנטרי? חלקיק אלמנטרי זה החלקיקים האלמנטריים, אותם חלקיקים שמרכיבים אותם ביחד, מקבלים את כל שאר הדברים בעולם. והדבר המעניין, אז יש משהו דומה בפעילות הזאת, לפחות באופן שטחי, יש משהו דומה בפעילות של מציאת החלקיקים האלמנטריים למציאת היסודות הכימיים, שכל החומרים הכימיים מורכבים מהם. כאן מה שאתה רוצה זה למצוא משהו עוד יותר קטן, אותם חלקיקים שמרכיבים את הגרעין של האטום, שמהם מורכב האטום כולו, שמהם מורכבים החומרים הכימיים וכו' וכו'. קודם כל העובדה שאותה אפשר להגיד בלי הרבה זה, פשוט שהצליחו להוריד את זה ל-12 חלקיקים שמהם בעצם הכל מורכב. ולשלוש כוחות, חוץ מגרביטציה, שאנחנו נדבר עליה לחוד, חוץ מגרביטציה, שלוש כוחות חוץ מגרביטציה, שמחזיקים את כל העסק הזה ביחד, או גורמים לו לפעמים להתפרק, לא רק להחזיק ביחד, היא הישג אינטלקטואלי לא נורמלי. גם כמובן שהמודל הסטנדרטי לא כולל בתוכו רק את 12 החלקיקים האלה שתכף אני אראה אותם ואגיד עליהם משהו, אלא לא רק שהוא כולל את 12 החלקיקים האלה ואת החלקיקים האחרים שהם מייצרים את האינטראקציות ביניהם, כלומר הם עוברים ביניהם ומסדרים את הכוחות ביניהם, לא רק שהצליחו לעשות את זה, גם הצליחו לתאר את כל הכוחות שפועלים ביניהם באופן מתמטי די מדויק, באופן מתמטי מדויק, חלק מהם באופן אפילו מאוד מדויק, בדיוק איזה כוחות פועלים ביניהם ומה מחזיק אותם ביחד, וגם הצליחו את כל שלושת הכוחות האלה לאחד בעצם באופן מסוים לכך שהכוחות השונים הם פשוט מופעים שונים של כוח אחד מאוחד, הכוח המאוחד, וזה נקרא Unified Field Theory, תורת השדה המאוחד. כלומר, יש תורת שדה מאוחד לשלושת הכוחות שנמצאו בטבע במהלך ה-50 השנים הראשונות של המאה ה-20, כלומר, כוח האלקטרומגנטי כמובן נמצא במהלך כמה, במהלך 200 או 300 השנים האחרונות, אבל בנוסף אליו נוספו עוד שני כוחות שנמצאו באינטראקציות גרעיניות בפיזיקה גרעינית, שאחד נקרא כוח החזק, אחד הכוח החלש, ושלושתם צורפו ביחד לתוך
איזה תורת שדה מאוחד. החלקיקים שעליהם אנחנו הולכים לדבר, או לא נדבר עליהם כל כך, אני רק אזכיר אותם כאן, אני איזה טבלה שלקוחה כמובן מה... אלה ששת החלקיקים בצד שמאל שנקראים לפטונים, וששת החלקיקים בצד ימין שנקראים קוארקים. כמה הערות עליהם. מה שניתן כאן זה המשקל שלהם. המשקל שלהם ניתן ביחידות שנקראות ג'יגה אלקטרון וולט, ג'ב. בעצם ג'ב חלקי מהירות האור בריבוע. אתם זוכרים שאי שווה ל-MC בריבוע. אתם לוקחים יחידת אנרגיה ומחלקים ב-C בריבוע, אתם מקבלים יחידת מסה. אז זאת יחידת מסה. יחידת המסה הזאת היא קטנה מאוד. יחידת המסה, אתם רואים, המשקל של הפרוטון, שהוא קרוב מאוד ל-1 חלקי ג'ב, ל-1 ג'ב חלקי C בריבוע, שזה קרוב מאוד ל-1, אז זה בערך זה. אני חושב שג'ב 1 חלקי C בריבוע זה משהו כמו 1.78 או משהו כזה, כפול 10 בחזקת מינוס 27, 10 בחזקת מינוס 27 של קילוגרם, כלומר, אנחנו מדברים על משהו, מה שקוראים קטן, כן, מאוד פצפון. והמסות שניתנות כאן של החלקיקים, זה חשוב לנו פשוט כדי לדעת מה קורה. המסות של החלקיקים ניתנות במכפלות של הדבר הזה. אתם חושבים על אחד כפרוטון, פחות או יותר, אז אתם רואים כאן כמה חלקיקים כבדים יחסית. הקוארק שנקרא טופ שוקל 175, זה כאילו צריך לחבר ביחד, 175 פרוטונים. המשקלים האלה הם כבדים. המשקלים האלה הם חשובים בגלל שחלק מהחלקיקים, אם אתה רוצה לראות חלק מהחלקיקים האלה, מה שאתה צריך, אם אתה רוצה לראות, אתה לא רואה אותם ישירות, אבל אתה רוצה לראות בדרך כלל את התוצרים שלהם, אתה רוצה לייצר אותם במעבדה, אתה צריך בעצם ליצור אנרגיה בכמות מאוד מאוד גדולה, והאנרגיה הזאת תומר, אם מופיעה בצורה מסוימת, היא מומרת לחלקיק שעליו מדובר, שהוא מיד קרוב לוודאי מהר מאוד עושה אינטראקציה או מתפרק מהר מאוד לתוצרים שונים. מופיעים הרבה מאוד תוצרים, אבל ככל שהחלקיק הוא כבד יותר, כך יותר קשה לייצר אותו, כי אתה צריך לייצר הרבה מאוד אנרגיה, ובגלל זה צריך להאיץ את החלקיקים האלה ולתת להם להתנגש במשהו, או להתנגש אחד בשני, ראש בראש, וליצור את ה... עכשיו, כל החלקיקים האלה נמצאו, כן? כל החלקיקים האלה נמצאו. חלק, יש עוד דבר, עוד סיבה שלפעמים קשה למצוא חלק מהחלקיקים האלה, שהם לא עושים כמעט אינטראקציה עם שום דבר. והאינטראקציות שלהם רק אינטראקציות מאוד חלשות וקשה למצוא אותם. החלקיקים שנקראים ניוטרינו, כאן אתם רואים מה שקראו אלקטרון ניוטרינו, הניוטרינו של המואן וכו', אבל האלקטרון ניוטרינו קשה למצוא אותם בגלל שהאינטראקציה שלהם מאוד מאוד חלשה, וזו אומנות גדולה לבנות דיטקטורים או לבנות גלאים, בגלל שהאינטראקציות שהם לא עושים אינטראקציות הם עושים אינטראקציות חלשות, הם לא עושים אינטראקציות דרך, אין להם השפעה אלקטרומגנטית, אין להם מטען חשמלי והניוטרינו, והם לא פועלים דרך הכוח הגרעיני החזק, אז יש בעיה למצוא אותם. המסה שלהם היא מאוד מאוד קטנה, הרבה זמן חשבו שהיא אפס. אז אלה החלקיקים, זה 12 החלקיקים שהם היום מורכב, הכל צריך לציין עוד שלכל אחד מהם יש גם אנטי חלקיק, ויש עוד כל מיני... יש לכל אחד אנטי חלקיק שבדרך כלל אם המטען הוא חשמלי, יש מטען חשמלי, לאנטי חלקיק יש את האנטי חלקיק שלו. תנו לי רק לכתוב לדוגמה, אם אתם לוקחים U, U ו-D, שלושה קוארקים, U, U ו-D, אתם מקבלים את הפרוטון, אם אתם לוקחים את U, D ו-D, אתם מקבלים את הנויטרון, וככה בונים את כל החומר. הפרוטון הוא היחידה הבסיסית שנמצאת בגרעין האטום, הפרוטון והנויטרון אלה היחידות הבסיסיות, וכשאתם מצרפים ביחד את החלקיקים בקבוצות מסוימות, אז הם יוצרים את החומר כפי שהוא מוכר לנו. מסביב לאטום, לגרעין של אטום המימן, שזה UUD, מסתובב אלקטרון אחד שמופיע כאן וכולי. החלקיקים האחרים מופיעים בדרך כלל באינטראקציות עם אנרגיות גבוהות יותר. למשל, אם אתם מסתכלים על יש איזה חלקיק מפורסם, שגם היה מפורסם בהיסטוריה הישראלית, שנקרא אומגה מינוס, אז הוא SSS, הוא שלוש פעמים. S, אם אני לא טועה. ויש חלקיקים קלים יותר, שנקראים מזונים, שמורכבים משני קוארקים וכולי. הדבר המדהים הוא שיש גם הסבר דינמי, כלומר באמצעות כוחות, הסבר מתמטי ודינמי באמצעות כוחות,
על למה הגרעינים האלה הם יציבים, כלומר, למה הדבר, החבילה הזאת של יו-יו ודי לא מתפרקת, ולמה לא רואים קוארקים, כמעט לא רואים, אלא אם כן באנרגיות פנטסטיות, לא רואים קוארקים נפרדים אחד מהשני, אלא הם בדרך כלל יושבים בתוך פרוטונים, או בתוך נויטרונים, או בתוך חלקיקים אחרים, וכו' וכו'. יש, הסיפור הוא סיפור מאוד, מאוד מורכב וגדול, ונבנה באמת במהלך הרבה הרבה מאוד שנים. בין החלקיקים האלה פועלים כוחות, החלקיקים שמעבירים את הכוחות האלה, אלה, תעזבו רגע את זה שכתוב פה למטה, שאתם רואים שהוספתי אותו באמצעות גרפיקה פרימיטיבית שלי, החלקיקים האלה מפעילים ביניהם כוחות, הכוח החשמלי, השדה האלקטרומגנטי הרגיל מועבר באמצעות פוטון, השדה הגרעיני החלש מועבר באמצעות שלושה חלקיקים, שאתם רואים שהם די מסיביים, ולקחו באמת ניסויים עם אנרגיות מאוד גבוהות בפרמילאב, במעבדה על שם פרמי בארצות הברית, מאיץ ענק גם כן, כדי לייצר אותם, והחלקיקים שמעבירים את הכוח הגרעיני החזק, נקראים גלואונים, יש שמונה כאלה, ויש מין מטען כזה ששייך לכוח הגרעיני החזק, שנקרא מטען הצבע, שהוא דומה באיזשהו מובן למטען החשמלי, כי לא מתחבר כמו, הוא קצת, אבל יש לו סימטריות קצת אחרות, אבל הוא כאילו המטען, שרק מי שיש לו מטען כזה מרגיש את הכוח החזק, מי שאין לו את המטען הזה לא מרגיש את הכוח החזק. אז יש כאן, החלקיק הזה פה למטה, יש לו תפקיד חשוב, שאני אולי אסביר אותו אחר כך טיפה במודל הזה כשנגיע לביג בנג, לתמונה של הביג בנג, אבל זה החלקיק היחיד שלא מצאו אותו עדיין במודל הסטנדרטי. מכל אבני הפינה של המודל הסטנדרטי לא מצאו את ההיגס, את החלקיק הזה, וחלק גדול מהמאמצים שקורים עכשיו מושקע בלעשות אותו. אז אלה דברים שנמצאו, כל הדברים האלה נמצאו בשנות ה-80. צריך לציין כמה דברים מאוד חשובים נוספים. אחד זה הפרמטרים החופשיים בתיאוריה, זה דבר שכל אחד מכם יכול, כל אחד אולי גם שיודע כלכלה וזה, אני לא יודע מה, דברים כאלה יכול להבין, זה מין המודל הזה הוא לא מנבא את כל המספרים שאפשר למדוד בפיזיקה. יש כמה מספרים שצריך להכניס ביד לתוך המודל. מה זאת אומרת ביד? למדוד אותם במעבדה ולהכניס אותם פנימה. זאת נקודה מאוד מהותית, כי זה חלק מהאופן שבו החשבונות נעשים שם. אחת התגליות הגדולות שהביאו בכלל למודל הזה, גלגלו אותו, זה היה התגלית שקשורה בתורת הקוונטים של הכוח החשמלי, המוכר והרגיל, מה שקוראים הקוונטום אלקטרודיינמיקס, שהיא תורה שפותחה ממש אחרי מלחמת העולם השנייה בסוף שנות ה-40, התחלת שנות ה-50. ואם מסתכלים רק עליה, שוכחים את שאר הכוחות, אז אחד הדרך שבה ניסו כל הזמן ללכת מההתחלה ולחשב הכל מהעקרונות של תורת הקוונטים וגילו גדלים אינסופיים, פשוט הגיעו לכל מיני גדלים אינסופיים, התוצאה הייתה אבסורדית ואי אפשר לנבא ממנה שום דבר. אבל האלה שפתחו את האלקטרודינמיקה הקוונטית, שלושת הפיזיקאים או ארבעת הפיזיקאים שנותנים להם את רוב הקרדיט, זה פיינמן הידוע, שווינגר, טומונוגה ודייסון במידה רבה. מה שהם גילו באמת, זה שאתה צריך לקחת, למרות שהגדלים האינסופיים האלה מופיעים בכל מיני מקומות, בחשבון שלך, מספיק שתיקח שני פרמטרים שתקבע אותם באופן ניסיוני, אחד זה המטען של האלקטרון, השני המסה שלו, ותכניס אותם לתוך זה, אז את כל הגדלים האינסופיים נעלמים, והתורה הופכת לתורה שיש לה יכולת ניבוי, ויכולת ניבוי לא נורמלית, אחד אולי המדויקת ביותר בהיסטוריה של הפיזיקה, אני חושב שהמומנט המגנטי של האלקטרון מנובע היום עד הספרה ה-11 או ה-12 אחרי הנקודה, שזה משהו די מדהים. כלומר, יש שני פרמטרים שצריך לקבוע אותם, ואז המון דברים נופלים למקום, או מסתדרים. זה לא שמספר הפרמטרים הוא יותר גדול מכושר הניבוי, כן, כי אז היינו מקבלים תורה שהיא לגמרי חסרת ערך, אלא במודל הסטנדרטי יש 20 כאלה. 20 כאלה שצריכים לקבוע אותם באופן ניסיוני. בואו נזכור את הבוזון היגס הזה.
הדבר הנוסף היפה, אז גם זה כשלעצמו הישג מאוד גדול, באמת, באמת כמו שכתבתי שם אחד, ולא אני, אני לא אומר את זה, זה לא שיפוט שלי, זה שיפוט אוניברסלי, אני חושב שזה באמת אחד ההישגים האינטלקטואליים הגדולים בהיסטוריה של המדע. ופלא די גדול, שדבר כזה בכלל אפשרי. אתם קשה לכם לתאר את זה, אבל גם רק כשמדברים על חקיקים אלמנטריים, אני לא מדבר על חומר כזה שהוא מורכב מיסודות כימיים מוכרים, אלא רק כשמדברים על חקיקים אלמנטריים, יש מאות סוגים שמופיעים, אולי אלפי סוגים שמופיעים בכל מיני צורות שהם כולם רזוננסיים וסוגים שונים של חלק, ואת כולם אפשר להפיל על ה-12 האלה, פלוס האחרים שמסבירים את זה. אז זה המודל הסטנדרטי. זה חלק מגן העדן, כן, יש בעיה? זה מפריע שם? לא. לא, לא רואים, לא. תרחבה מקדימה רק. זה טוב, אני חושב, לא? כן? אוקיי. מי שרוצה לכתוב, לכתוב, באמת. זאת אומרת, כל זה על האינטרנט, במיליון ספרים וכו'. עכשיו אני מקווה שזה ייכנס, כן, התמונה הזאת, כי זה הביג בנג. עכשיו, הביג בנג, הרעיון של הביג, כאן, קודם כל אני אגיד משהו על התמונה הזאת. התמונה הזאת היא כמובן, היא כמו שאתם רואים, הקטע מפה לפה לוקח 10^-43 שניות, ועוד שהקטע שם לוקח ביליון שנה, כן? אז זה סקאלה פחות או יותר לוגריתמית, כמו ש... אתם מבינים שזה סקאלה לוגריתמית, זה לא סקאלה ליניארית, אבל זה לא באמת סקאלה לוגריתמית, יש משהו, כי בסקאלה לוגריתמית, כשאתה הולך לאפס, אז זה נהיה מינוס אינסוף, כן? כלומר, הלוגריתם של אפס הוא אינסוף, כן? אז בעצם זה היה צריך להיות בסקאלה לוגריתמית רחוק שם, ולא שמים את זה שם. טוב, אחד זה בגלל שאין מקום בתמונה, אבל שניים זה באמת בגלל שאנשים חשבו שהם מאוד קרובים לפה, כלומר, הם הבינו מה קורה כאן וחשבו שזה קפיצה קטנה. אז יש משהו פסיכולוגי באופן שבו מציגים, איזו הטעיה פסיכולוגית באופן שבו מציגים את העניין הזה. אז הנה הסיפור של הביג בנג. כלומר, באופן היסטורי, אם אתה מסתכל על היקום, כבר בשנת, אני חושב, האבל, זה 20 וכמה? 29. כבר בשנת 29, האבל שם לב שהיקום מתפשט. במובן הזה שרואים שהגלקסיות מתרחקות אחת מהשנייה. ובכל נקודה שלא תימצא בחלל, תראה את הגלקסיות מתרחקות ממך, משהו שהוא אנלוגי למצב שבו אתה נמצא על שפת בלון ומישהו מנפח אותו, אז אם יש נקודות, מישהו צייר נקודות על הבלון, אתה רואה את הנקודות שלא נמצא, את הנקודות בכל כיוון, לא משנה איפה אתה נמצא על הבלון, נקודות בכל כיוון מתרחקות ממך, זה הרעיון של ההתרחקות של הגלקסיות. אז הרעיון הזה, אם אתה פשוט הולך אחורה בזמן ואתה אומר, רגע, אם הגלקסיות מתרחקות, נוליך את העסק אחורה, הם נראה שהן מתרחקות ונראה שהן מתרחקות גם בקצב קבוע. כלומר, שקצב ההתרחקות הוא קבוע, זאת נקודה מאוד מרכזית. בגלל זה אתם רואים, בוא נעזוב רגע את החלק הזה שאני מיד אדבר עליו, אבל בגלל זה אתם רואים את הקו הישר פה. הקו הישר פה אומר שהמהירות של ההתרחקות היא הקווים הישרים שהם בגבול של היקום, בגבול של הגודל של היקום. כלומר, הרדיוס של הבלון, נראה שהרדיוס של הבלון הזה זה בלון אמנם בשלושה ממדים, כן, זה בלון שהשפה היא שלושה ממדית, כן, שלושה ממדי הזמן, אבל הרדיוס, אם אתם רואים, הוא גודל באופן לינארי, זה הרעיון, הוא גודל באופן לינארי בזמן, חוץ מהקטע הזה כאן, שמיד נדבר עליו, וזאת נקודה מאוד מהותית, אנחנו נגיע אליה, תכף היא חלק מהסיבות למשבר, האמונה הזאת. כך זה נראה גם המדידות של האבל ומדידות שנעשו גם אחר כך, הרבה פעמים. זה נראה באמת שקצב ההתרחקות הוא קבוע, ואפשר לראות גלקסיות יותר קרובות ויותר רחוקות, רואים איך את יחסי המהירויות ביניהם, ואז זאת המסקנה שחשבו אז, או שהגיעו אליה אז, היא שההתרחקות היא לינארית. מגלגלים את הזמן אחורה, אז אומרים, אוקיי, אז הייתה צריכה להיות איזו נקודה של ביג בנג. זה המקור של הרעיון, אבל הנושא היפה, המקור של הרעיון והמאמר המקורי, גם יש עליו אנקדוטה מאוד מפורסמת, שמי שמצא את הרעיון הזה זה פיזיקאי בשם גמוב, יחד עם פיזיקאי אחר בשם אלפר, והמאמר היה צריך להיות אלפר וגמוב, אבל נראה שחסר להם, יש אלפא וגמא, וחסר להם בטא, אז הם צלצלו להנס בטה, והוא חתם על המאמר הזה, אני לא חושב שהוא קרא אותו. אחד המאמרים החשובים בהיסטוריה של הפיזיקה, על הביג בנג, זה סיפור ידוע.
אחד הניבויים שהיו אז, לא, הוא לא היה ניבוי כמותי אז אצל גאמוב, אבל הוא היה ניבוי איכותי גם, שהביג בנג הזה משאיר שארית, במובן הזה שאם אתה תסתכל לכל היקום, לכל היקום, ברקע של כל היקום אתה תראה קרינה שמהדהדת שם, וגם אותה מצאו בשנות ה-60, אני חושב 64, זה פנזיאס. ושותפו, מצאו את הקרינה הזאת. כך שהנושא של הביג בנג עצמו, הרעיון שהיקום מתפשט, היה לו ניבוי, והניבוי הזה גם הפך להיות יותר ספציפי מבחינת הטמפרטורה של קרינת הרקע, שהיא משהו כמו 3 מעלות קלווין, 3 מעלות מעל האפס המוחלט. עכשיו קצת פרטים על מה קורה כאן. אתם רואים, הרעיון הוא כזה, יש את הביג בנג, הביג בנג הוא אז הכמות שהיא בסך הכל כמות, כל הכמות העצומה של החומר והאנרגיה שיש ביקום היא עדיין דחוסה בתוך נפח קטן מאוד, הטמפרטורה והלחץ שם היא בלתי נסבלות. לא יודעים מה קורה באזורים האלה, בגלל שכאן אתה צריך לחבר את תורת הקוונטים עם תורת היחסות, וזה נושא שלא ידוע עליו הרבה. גם על הקטע הזה לא ידוע הרבה, אני אגיד, והחל מכאן, כן, החל מכאן יש סיפור שהוא די סיסטמטי. ואתם רואים שקודם כל מופיעים חלקיקים כבדים, אז מופיעים כל מיני חלקיקים כבדים, אבל הם מופיעים לחוד. ויש קרינה. הגלים הקטנים האלה, אני לא יודע אם אתם רואים את זה, אבל יש מין גלים קטנים כאלה, הגלים הקטנים האלה זה קרינה, כן, זה קרינה אלקטרומגנטית, פוטונים. יש שם חלקיקים שנקראים W, שקודם דיברנו עליהם, זה החלקיקים של הכוח הגרעיני החלש, וחלקיקים כבדים. יש שם כמה Z'ים כאלה שהם עוד יותר כבדים. יש שם קוארקים חופשיים. הטמפרטורה היא עדיין פנטסטית, כן? אתם מסתכלים, זה 10 בחזקת 27 מעלות. מעלות קלווין, אבל ההבדל בין קלווין וצלזיוס הוא מתגמד בסקלות האלה. ומה שקורה זה שהטמפרטורה היא כל כך גדולה, שלמרות שיש כוחות שפועלים בין החלקיקים, ואולי נניח בין הקוארקים ורוצים לחבר אותם ביחד, הטמפרטורה היא כל כך חזקה והקרינה כל כך חזקה שהיא מפרידה בין החלקיקים. כאן לאט לאט הטמפרטורה יורדת, החלקיקים, חלק מהחלקיקים הכבדים האלה פשוט נעלם, הם מתפרקים או נבלעים. כאן כבר בטמפרטורה של 10 בעשירית, אחרי פחות או יותר מיליונית שנייה, אתם מתחילים לראות פרוטונים מופיעים כאן, כן? פרוטונים, נויטרונים ואחרים, כלומר QQQ זה הדרונים, מה שקוראים, זה חלקיקים שמורכבים משלושה קוארקים, כל מיני מזונים שמורכבים אולי משניים, יש כאן אלקטרונים, לפטונים למיניהם, כשהעסק הולך ומתקרר, הולכים חלק, בגלל שיש כוחות שיעור בין הפרוטונים, כוחות שנשארים אחרי שכבר, כמו שיש בין, נניח בין מולקולות, לפעמים בגז, יש כוחות שיעור, המולקולות, מה שמחבר אותם זה כוחות חשמליים, אבל יש עדיין זליגה של כוח חשמלי מעבר למולקולה, ואז מקבלים כוחות שפועלים בין המולקולות לבין עצמן, כך קורה אותו דבר עם הכוח הגרעיני החזק, ונוצרים גרעינים קטנים, קלים. אתם רואים כאן גרעינים של, כמובן גרעין מימן כבר יש קודם, יש פרוטונים קודם, גרעינים של מימד כבד, שזה שני גרעינים, פרוטון ונויטרון. אתם רואים גרעינים של הליום, שזה ארבע גרעינים של ליתיום, כן, בשלב הזה. לאט לאט יש התקררות נוספת, נוצרים גרעינים כבדים יותר. לאט לאט גם הגרביטציה, שהיא כוח מאוד מאוד חלש, מתחיל להשפיע, הוא כבר מתחיל להיות סיגניפיקנטי כנגד הטמפרטורות הגבוהות והרעש שמפזר את הכל, ומתחילים, ונקודות מסוימות שבה יש הצטברות קצת יותר גדולה, בגלל פלוקטואציות סטטיסטיות, הצטברות יותר גדולה של מסה, הולכות ומתחברות יחד, וכאן ונוצרות ערפיליות, גלקסיות וצברי גלקסיות וכו' וכו'. אנחנו מגיעים לזמננו אנו, כן? אנחנו מגיעים לימים היותר מודרניים. אני לא יכול לראות, תכף נראה אם אני יכול להראות את זה. כאן לא ברור. זה מחוץ ל... הנה אתם רואים פה את... דמות מוכרת. אז עכשיו הסיפור הזה הוא גם משתלב מאוד יפה עם המודל הסטנדרטי בדברים הבאים, באופן הבא. בגלל שהמודל הסטנדרטי, אמרתי שהכוחות שם הם מאוחדים. זה שהכוחות שם הם מאוחדים אומר שכל הכוחות הם בעצם כוח אחד, אבל אם ההתקררות בעצם, אם הירידה בטמפרטורה,
כוחות השונים מופיעים. האנלוגיה לזה, שהיא לא רק אנלוגיה ציורית, יש בה משהו, היא נניח שאתם לוקחים איזה מין מצב כזה ומעבירים עדים של מים לשלג, אז נוצרים כל מיני קריסטלים, נוצרים כל מיני גבישי שלג. עכשיו, כשמסתכלים על גבישי שלג, הם שונים אחד מהשני, לא כולם נראים אותו דבר, יש להם סימטריות שונות. דבר דומה קורה כאן, כשהכוח המאוחד מתקרש באיזשהו מובן, בגלל ההתקררות, אפילו ההתקררות המהירה, אם אתם רואים כאן יש קטע של התקררות מאוד מהירה, בגלל ההתקררות המהירה מופיעים הכוחות בצורות השונות שלהם. קוראים לזה שבירת סימטריות, זה דומה מבחינה הזאת שקוראים לזה שבירת סימטריות. חלק מהמהלך הזה של שבירת הסימטריות ומה שכרוך בו, הוא קשור בהיגס הזה שכולם מחפשים אותו. כי ההיגס הזה, תוך כדי שבירת הסימטריות, עושה את ההבחנה בין הפוטון, שהוא החלקיק של השדה האלקטרומגנטי, ובין ה-W וה-Z האלה שהם החלקיקים של הכוח הגרעיני החלש, והוא כאילו נותן לפוטון מסה. כן, ברוך הנותן לפוטון מסה. אז הוא הדבר שעושה את זה תוך כדי ההתקוררות. זה המנגנון ש... מנוחש על ידי המודל הסטנדרטי. החלק האחרון שהוכנס למודל הסטנדרטי זה החלק הזה של על ידי אלן גוס ואחרים שנקרא אינפלציה. זה החלק שבו אתם רואים ההתפתחות של היקום היא לא לינארית, המרחקים לא גודלים באופן לינארי, אלא כאן יש האצה אקספוננציאלית בקטע זמן מאוד מאוד קצר של קצב ההתרחבות. הסיבות לכך לא ידועות, אבל הסיבות למה הכניסו את זה ידועות. הסיבות לזה שהכניסו את הקטע הזה של האינפלציה, זה כדי לתת דין וחשבון על זה, אם המודל היה לינארי לכל האורך כזה, הסיפור היה לינארי לכל האורך, אז היקום היה צריך להיות פחות הומוגני, היה צריך להיות יותר קלמפס של חומר. כמו שאנחנו רואים את היקום, הוא נראה יותר מדי הומוגני זאת הייתה בעיה, כן, עם הביג בנג מלכתחילה, שהיקום נראה יותר מדי הומוגני, והדרך אחת לפתור אותה היא להכניס פה את ההשערה הזאת של האינפלציה, למרות שכאמור הסיבה לא ידועה לה. אבל גם לאינפלציה, כמו לביג בנג בעצמו, יש ניבוי ספציפי ניבוי פחות או יותר ספציפי על האופן שבו קרינת הרקע צריכה להיראות. הפעם אתה לא מחפש את קרינת הרקע עצמה, אלא אתה מחפש את אתה לא מחפש את קרינת הרקע עצמה, אלא אתה מחפש את מה שקוראים האין הומוגניות והאניזוטרופיות בקרינת הרקע. אתם רואים שקרינת הרקע עצמה היא לא הומוגנית, היא לא לגמרי, יש אותה קרינה מכל נקודה ביקום, אלא יש פלוקטואציות, ובין הפלוקטואציות האלה יש קורלציות. מהם הקורלציות האלה ומהם בדיוק ואיך הן נראות, אפשר לנבא מהרעיון של האינפלציה. ניבאו את הדבר הזה וגם מדדו אותו, ממש בשנים האחרונות, וזה באמת הדבר המרשים האחרון של התמונה בשנות ה-80 שנובעה ונמצאה. כלומר, זה נעשה, אני חושב, כל הסיפור של האינפלציה הוא 82 או משהו כזה, 83, וזה נובע ונמצא ממש בשנים האחרונות כתוצאה מההחלטות שתכף אני אדבר עליהן. אז זה המודל הסטנדרטי, זה הסיפור, זה המודל הסטנדרטי פלוס הביג בנג, שכאמור המודל הסטנדרטי חסר בו אבן אחת, וזה גן העדן. כלומר, הרעיון הוא שעכשיו אנחנו נמצאים צעד אחד מפה, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להכניס גם את הגרביטציה לתוך התמונה הזאת, אם נעשה את הדבר הזה נגמור את הסיפור, והאמונה שאנחנו קרובים לגמר הסיפור הייתה מאוד חזקה, כמובן בעיקר בקרב האנשים שעוסקים בזה, בקהילה של הפיזיקה של האנרגיות הגבוהות וכו'. שאנחנו עומדים אוטוטו, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לפתח, אולי קצת לשנות כל מיני דברים, כמובן להוסיף רעיונות חדשים, זה לא טריוויאלי, זה כמובן דבר עמוק וקשה, אבל אנחנו נעשה עוד צעד ואנחנו נמצא את הייחוד של הכוחות, ואז יהיה לנו סיפור שהולך עד, ממש עד... יש סיפור אנלוגי אגב, דרך אגב, בטמפרטורות נמוכות, שגם שם אפשר לקחת מין... כלומר, אתה הולך ומתקרב לאפס המוחלט, אי אפשר להגיע לאפס המוחלט, אתה הולך ומתקרב לאפס המוחלט, אז השאלה, הגענו עד נקודה מסוימת, השאלה, האם מפה עד לאפס המוחלט זה נראה אותו דבר בערך, אולי קצת שינויים, או שמפה עד האפס המוחלט פתאום נגלה עוד הרבה מאוד תופעות, כל מיני צורות שונות של התארגנות חומר, פאזות שונות, מה שקוראים, מצבי צבירה שונים, או לא. Anybody's guess, כלומר, המהלך הזה הוא נראה סופי בסקאלה של הזמן, אבל הוא נראה אינסופי בסקאלה של הלוגריתם של הזמן. כמו שאותו דבר, המהלך ההוא נראה סופי
בסקאלה של הטמפרטורה, אבל הוא נראה אינסופי בסקאלה של הלוג של הטמפרטורה, וזה בכלל לא ברור מה קורה שם. So it's anybody's guess, כמו שאומרים. הרעיון היה שאנחנו יכולים עוד ללכת, וזה לא נורא רחוק. אוקיי, אז אנחנו עברנו את העניין הזה, עכשיו אנחנו מגיעים להחלטות. אז כאן אתם רואים, כאן יש פשוט את השמות של החלקיקים, אולי נשאיר את זה קצת, כן, אלה החלקיקים שמופיעים שם, יש את הקוארקים, זה ה-Q, ה-W, זה מה ש... זה ה... זה ה... זה ה... זה ה... זה המזונים של האינטראקציה ה... החלקיקים שתווכים את האינטראקציה החלשה, יש את האלקטרונים, הפרוטונים והנויטרונים הם כבר מורכבים, וכאן אז יש לנו את האטומים הכבדים יותר שמגיעים בשלב יותר מאוחר. אוקיי. אז הנה ההחלטות, ובשנת 80 החליטו כמה החלטות. ההחלטה אחת, בואו נתחיל דווקא מההחלטה הזאת, ההחלטה אחת היא באמת ההחלטה שהיא יקרה, היא לא יקרה כמו ההחלטה השנייה שנדבר עליה. החליטו, יש הרבה דברים שאנחנו לא נספיק לדבר עליהם, הפיזיקה זה דבר גדול, גם פיזיקה של אנרגיות גבוהות. אחת, זה החלטות שקשורות באובזרבט בתצפית קוסמולוגית, זה לשלוח לחלל ואז לנקות את הרעש באופן כזה, כל מיני אמצעי תצפית שמנקים את הרעש של האטמוספירה ואז רואים יותר טוב את היקום ואז להסתכל על היקום. כאן אנחנו מדברים על הסתכלות על היקום במובן של הסתכלות על היקום במונחים הקוסמולוגיים שלו, החל מסקאלה של גלקסיות ומעלה, או צברי גלקסיות ומעלה. וההחלטה הזאת, כמו שאתם רואים, אז שלחו כל מיני דברים, כאן אני מזכיר שני לוויינים. הסיבה שאני מזכיר את הלוויינים האלה, כי הלוויין האחרון הזה, הוואמפ, הוא זה שמצא את הפלוקטואציות בקרינת הרקע, שמתיישבות עם האינפלציה, עם ההיפותזה של אלן גוס ואחרים על האינפלציה. מה זה וואמפ? תכף אני אגיד לכם. מאיפה? כתבתי אפילו את ה... אני זו לא זוכר בעל פה את ראשי התיבות. ידעתי פעם מה זה. כן, וואם. זה את השם אני זכרתי. לא שכחתי את השם. Wilkinson Microwave Anisotropy Satellite. כלומר, הוא נשלח בשביל זה. It's Anisotropy Satellite. הוא בא למדוד את הפלוקטואציות או את חוסר האיזוטרופיה בקרינת הרקע. וכמובן אני צריך להזכיר את המיקרוסקופ, את הטלסקופ האבל, הטלסקופ האבל שנשלח לחלל, אני חושב במחיר של ביליון דולר, והיה ברוך גדול בגלל שלא ליטשו את המראה שלו כמו שצריך, עשו תיקונים אחר כך וכולי, שגם עלו הרבה מאוד כסף. אלה דברים שעולים הרבה מאוד כסף. ההחלטה הגדולה בשנות ה-80 זה, ההחלטה הגדולה מבחינה כספית בשנות ה-80 זה לנסות לבנות מאיץ שימצאו בו את ה-Higgs וילכו הלאה מבחינת האנרגיות, למצוא אולי משהו מעבר ל-Higgs, עוד כל מיני חלקיקים אלמנטריים שהם רק משוערים, אף אחד לא יודע מה הם, הם משוערים על ידי כל מיני תיאוריות, יש משפחה שלמה של כל מיני תיאוריות שמנבט חלקיקים יותר גבוהים, כולל באיזשהו מובן ה-string theory, ועל כל מיני תיאוריות נוספות שנמצאות בין המודל הסטנדרטי ובין ה-strings, בעיקר תורות של מה שקוראים סופר-סימטרי, ויש כל מיני חלקיקים שמנובעים שם. והתקווה היא למצוא אותם במאיץ הזה, אנחנו על זה נדבר כאן תכף בפירוט רב יותר. ובאופן תיאורטי ההחלטה הייתה לנסות ולהשקיע מאמץ למצוא תורת שדה מאוחד שתכניס גם את הגרביטציה. וכאן נכנסת הקונטרוברסיה שעליה שלחתי לכם גם את החומר קריאה, שזה רק חלק קטן כמובן ממה שקורה. אני דווקא ניסיתי למצוא את המאמרים שהתפרסמו בנייצ'ר, כי זה מקום שנחשב למכובד, כי זה עיתון שנחשב למכובד וחסר פניות, כן? הייתי יכול להביא גם את ה... אני אקריא לכם עוד מעט מה כתבו באיקונומיסט על זה, אבל על האיקונומיסט אולי אפשר לסמוך כשמדובר בפיזיקה, אבל על נייצ'ר, אז זה מה ששלחתי לכם. ההחלטה הייתה להשקיע, וההחלטה הייתה, ולאט לאט גם ההחלטה הזאת נעשתה ויותר ויותר יותר ויותר חזקה, או יותר ויותר יותר ויותר בעלת השפעה סוציולוגית, ללכת על העניין הזה של הסופר סטרינג. אני זוכר עוד בשנות ה-70 קראתי, אני חושב שזה שנות ה-70, אולי שנות ה-80, בהתחלת שנות ה-80, קראתי את סטיבן ויינברג, שתכף אני אגיד עליו משהו, שהוא מזהיר, כן? הוא בעצמו, הוא לא אויב של הסופר סטרינג, by no means.
אבל אני זוכר שבשנות ה-80 אני קראתי הזהרה ממנו, אני אומר שזה תיאוריה מאוד מאוד יפה, אבל זה בור עמוק, שאם נכניס את תלמידי המחקר שלנו לתוכו, יכול להיות שהם לא יצאו אף פעם משם. וזה נאמר בשנות ה-80 עוד על ידי ויינברג. אני רוצה להזכיר את ויינברג, כי באמת הספר הכי טוב שנכתב על, על גן העדן, על המודל הסטנדרטי פלוס הביג בנג, ואני חושב שזה ספר, אולי זה ספר, באמת אחד הטובים שיש במדע פופולרי על הפיזיקה, בטח הפיזיקה של אנרגיות גבוהות, זה ספר של סטיב ויינברג, שנקרא The First Three Minutes, שבטח חלק מכן קרא אותו. תכף אנחנו נדבר על ספר אחר של ויינברג. אז, זה באמת ספר יוצא מן הכלל. בבהירות שלו והוא מספר את הסיפור שאני סיפרתי עכשיו, כמובן בפירוט יותר גדול. אני חושב שיש מהדורה החדשה שלו יותר, כי בפעם הראשונה שהוא יצא חלק מהאלמנטים עוד היו חסרים. הנה, נתחיל באקסלרייטורס, וזה הסיפור של המאמץ הראשון שבמסגרתו. אז אני נותן לכם לקרוא את זה, זה כתוב פה על הלוח. רצו, וגם שכנעו את הקונגרס האמריקאי, להשקיע כסף בבניית מאית. אתם צריכים להבין, כדי להביא את החלקיקים האלה לאנרגיות הדרושות צריך להאיץ אותם. החלקיקים שאפשר להאיץ אותם זה חלקיקים שבדרך כלל יש להם מטען חשמלי, ואתה מאיץ אותם בפוטנציאלים חשמליים, בצדות מגנטיים או אלקטרומגנטיים, ומאיץ אותם. עכשיו, קשה מאוד להגיע לתאוצות מאוד מאוד גבוהות, בלי להשקיע אנרגיה עצומה, בגלל שחלקיקים שיש להם מטען חשמלי, גם כשהם מועצים הם קורנים אנרגיה, אז יש הפסדים כל הזמן לקרינה. כמובן יש גבול המהירות שאפשר להגיע אליה בגלל שמהירות האור היא הגבול, אבל אם אתה מגיע למהירות קרובות למהירות האור, והתאוצות הן כל כך פנטסטיות, בגלל שהן לא זזים בקו ישר, הן הולכים במעגל ותנועה מעגלית היא מועצת, הן קורנים הרבה, וצריך לבנות מאיצים מאוד מאוד גדולים. אתם רואים את הממדים שחשבו להשקיע שם. כן. אנחנו מדברים על 87 קילומטר של, זה כמו חתיכת רכבת תחתית, כן? זה משהו עצום, זה הכל מתחת לאדמה. מנהרה, ואתם רואים ב-93 כבר העריכו שזה 12 ביליון, כן? הייתי יכול להגיד גם, 12 ביליון דולר של אז, כן? זה כבר יותר כסף ממה שזה היום, כן? זה יותר מהרכבת הקלה של תל אביב, זה היה עולה הרבה יותר גם, זה היה עולה הרבה יותר. עכשיו, אתם יכולים לחשוב על, והתינוק הזה, כן, התינוק הזה לא ראה את אור העולם, התינוק הכבד הזה לא ראה את אור העולם. יש ספר אחר של סטיבן ויינברג, שנקרא Dreams of a Final Theory, שבו הוא מנסה, הוא נותן ארגומנט ללמה אנחנו מאוד קרובים, ובאמת אנחנו צריכים לחפש ועוד מעט נמצא וכו' וכו'. הספר הזה הוא חלק מהפוליטיקה של המאיץ, כן, אם אתם מסתכלים פעם על הספר הזה, ואתם רואים אותו, הוא חלק מהפוליטיקה של ניסיון לבנות את המאיץ הזה. באמריקה. זה כמובן החלטה פוליטית בראש ובראשונה, והיא נפלה מכל מיני סיבות. יש סיבות פוליטיות, שזו נראתה הוצאה גדולה מדי, יש סיבות פוליטיות שקשורות במלחמה הקרה, כי כשהמאיץ הזה חשבו עליו, זה היה עיצומה של המלחמה הקרה, הייתה תחרות בין המעצמות, למרות שברית המועצות לא חושבת הייתה בתחרות הזאת, לא יודע, אבל עד כמה שאני יודע, לא הייתה בתחרות הזאת, אבל על כל פנים היה האלמנט הזה. יש אלמנט פוליטי במובן הזה שמושל לטקסס דאז פשוט לא רצתה, היא חשבה שזה בזבוז. אבל היה ויכוח מדעי מאוד מאוד גדול, האם שווה להשקיע כמות כזאת של כסף בפרויקט אחד, והשאלה מה יהיה על פרויקטים אחרים, גם בפיזיקה, אבל גם במדעים אחרים. יש גבול לכסף שאפשר להשקיע. אני לא יודע אם צריך להצטער על זה או לא צריך להצטער על זה, כי אנשים יכולים להגיד כן, אבל מכיוון שלא הוצאנו את ה-12 מיליארד דולר האלה כאן, או ה-24 מיליארד דולר האלה כאן, בסוף הם יצאו בעיראק או משהו כזה. לא יודע. זה עניין של ויכוח על השאלה כמה אתם רוצים להשקיע במדע. אבל בתוך הקהילה המדעית עצמה היה ויכוח גדול על העניין הזה, והוא נפל. מי שבסוף הרים את הכפפה זה הקהילה האירופית. הקהילה האירופית. עכשיו, הקהילה האירופית, מה שמסומן שם בצהוב, הקהילה האירופית הרימה את הכפפה בין השאר בגלל שהתכנון של הניסוי בנוי על תשתית קיימת. כלומר, הם לא צריכים לחפור מחדש את התעלה. הם לוקחים את התעלה שבתוכה יש, הם לא צריכים לחפור מחדש את
את הדבר הבסיסי שבתוכו מונחים הצינורות, שבתוכם יש את החלקיקים שמואצים. כי הם קיימים שם ממילא, כי זה המאיץ של סרן, המרכז האירופי למחקר גרעיני. והתשתית הזאת קיימת, ומה שצריך להניח שם זה צינורות חדשים ומגנטים חדשים ומקררים חדשים וגלאי חלקיקים חדשים. זה המון המון כסף, אבל לפחות התשתית הפיזית נמצאת שם. האנרגיות קצת יותר נמוכות, כי הגודל הוא לא כל כך גדול, כמו שאתם רואים. זה 7 טריליון, זה טב, זה טריליון אלקטרון וולט. אנחנו דיברנו קודם על ג'ב, אז זה 10^9. טב זה 10^12, כן? זה טריליון אלקטרון וולט. זה טריליון בטריות של וולט. מה שקורה לאלקטרון ילמלא, אם רק הנחנו שהוא לא מאבד, הוא לא מאבד אנרגיה לקרינה. אז אתה לוקח שבע, אתה לוקח אוסף של חלקיקים של פרוטונים שמואצים באנרגיות פנטסטיות כאלה, ואתה לוקח כזה אלומה, ואתה לוקח אלומה שנוסעת בכיוון הנגדי ומכניס אותם ראש בראש, אז אתה מקבל 14, כלומר אתה מכפיל את האנרגיה שלה. התכנון לסופר קונדקטינג, סופר קוליידר, המאיץ הקודם שבוטל, אמור היה להגיע למשהו בסביבות 20 טב, זה מגיע ל-14. עדיין חושבים שבאנרגיות האלה אפשר להגיע למה שרוצים. הנה זה תמונה אווירית, אני לא יודע עד כמה רואים פה. אתם רואים מה שרואים פה? זה העסק הזה, והוא נוסע בשוויץ, והוא נוסע חלקו בשוויץ, חלקו בצרפת. הניסויים עצמם נערכים בשוויץ, בחלק השוויצרי ליד ג'נבה. בסדר. התשתית היה קיימת כי היה מאיץ שם. היה מאיץ, והמאיץ הזה הוא נתן לאלקטרונים ופוזיטרונים להתנגש. אלקטרונים ואנטי אלקטרונים התנגשו אחד בשני, הגיעו שם לאנרגיות הגבוהות אבל לא לאנרגיות הנדרשות. עכשיו אתה צריך להחליף את כל הצנרת, זאת אומרת יש את המנהרה, אבל תכף אני אראה את זה, יש את המנהרה אבל הצנרת והגלאים צריכים להיות אחרים לגמרי. כלומר בעצם התשתית הפיזית הייתה כי היה שם המאיץ ועשו שם ניסויים, אבל לא הגיעו לאנרגיות הנדרשות עדיין, אבל מצאו הרבה דברים יפים, כן? זה חלק מההיסטוריה של המודל הסטנדרטי, גם שם וגם בארצות הברית, במקום שנקרא פרמילאב, שהוא דרומית, נמצא בשיקגו, לא רחוק משיקגו, שיש שם מאיצים בגודל דור. כאן החליטו פשוט לקחת ולפרק את מה שיש במנהרות האלה ולבנות ניסוי חדש שיגיע לאנרגיות יותר גבוהות, הפעם באמצעות להכניס ראש בראש פרוטונים אחד בשני, אלומות של פרוטונים אחד בשני. ככה זה נראה. זה מבט לתוך מנהרה כזאת, זה הולך מעבר לאופק. בתוך הדבר הזה יש מגנטים ענקיים שמכוונים, אחרת החלקיקים הם יעזבו אותם לבד, הם ייסעו ישר, כמו שאומר החוק הראשון של ניוטון, וזה לא כל כך נעים, אז צריך לסובב אותם. כדי לסובב אותם צריך את המגנטים הענקיים האלה. יש מגנטים ענקיים, והמגנטים הענקיים האלה, כדי שהם בעצמם לא יתחממו, המגנטים הענקיים האלה זה אלקטרומגנטים, כלומר יש חשמל, הזרימה החשמלית יוצרת השראה מגנטית, אבל הזרימה החשמלית בדרך כלל יוצרת גם התנגדות וחום עצום, אז כדי שהזרימה החשמלית לא תיצור התנגדות וחום עצום, צריך לקרר את כל העסק הזה לטמפרטורות קרובות מאוד מאוד נמוכות, שבהם יש מה שקוראים אל-מוליכות, הזרימה החשמלית בתוך האלקטרומגנטים האלה, אין בה התנגדות חשמלית ולא נוצר חום. אבל כדי לקרר את המגנטים האלה, צריך להשקיע המון אנרגיה. כל הדבר הזה, כדי להפעיל אותו, אתה צריך את זה, זה כמו חשמל שלוקחת עיר קטנה, אני חושב. זאת אומרת, זו כמות אדירה של חשמל להשקיע ואנרגיה כדי להשקיע שהעסק הזה יעבוד. הנה זה הסיפור. אז יש כאן צינורות, וככה נראית מנהרה כזאת. אולי נלך הלאה. וכמובן, אחרי הכל, אחרי שהעסק הזה מגיע למקום מסוים, למקום שבו קורית ההתנגשות, שהמהירות שנצברה שם היא, דרך אגב, זה היה כתוב שם כבר כמה לוקח לסיבוב אחד לעשות? כן, 90 מיקרוסקנד, זה מיליונית שנייה מיקרוסקנד, כן? כלומר, 90 מיקרוסקנד הוא עושה סיבוב אחד, פרוטון אחד, בממוצע שם כזה, ואחר כך, אחרי ההתנגשות, צריך לגלות אותם. כדי לגלות אותם צריך גלאים.
הגלאים האלה, זה גלאי תוך כדי בנייה שלו, זה הגלאי שנקרא אטלס, תוך כדי בנייה שלו. התמונה היא קצת מעוותת, זה קצת, יש לה מימד האורך שלה, הוא צריך להיות קצת יותר קטן, אבל אתם רואים את, אתם רואים את המדרגות שם, זה מידת אדם, המדרגות שעולות שם זה מידת אדם, כדי להבין מה קורה. הגלאי עצמו זה משהו פנטסטי, החלקיקים נכנסים, קורה את ההתנגשות, והגלאי עצמו יש בו הרבה מאוד דיטקטורים שתופסים גם חלקיקים שיש להם מטען חשמלי וגם קרינה, גם פוטונים, קרינה אלקטרומגנטית. ועכשיו, מה קורה? יש התנגשויות, קורים המון דברים. הנה, זה, אני פשוט אראה את זה ואולי אני אסביר אז מה קורה. מה שאני אראה עכשיו, הדבר הזה שאתם רואים עכשיו, זה לא דבר אמיתי, זה סימולציה של מה שצריך לקרות אם ימצאו את ההיגס. אם ימצאו את ההיגס זה ייראה ככה, פחות או יותר, זה לא התמונה היחידה האפשרית, אבל זה ייראה ככה, פחות או יותר. מה זאת אומרת? מה שקורה זה שהחלקיקים נכנסים אחד בשני, נוצרים המון תוצרים שעפים לכל הכיוונים. אבל עכשיו, כל אחד מהתוצרים האלה, חלק מהם חי מעט מאוד זמן, והוא בעצמו מתפרק לעוד תוצרים, שהם בעצמם מתפרקים לעוד תוצרים ועוד כל מיני דברים כאלה. הכחול הזה והאדום זה הקרינה, הקווים זה חלקיקים טעונים שמשאירים, שנתפסים בשדה אלקטרומגנטי. ומה שקורה זה שאתה, מה שאתה קורא זה שאתה מקבל מיליונים של תמונות כאלה, כלומר יש המון התנגשויות, אתה מקבל מיליונים של תמונות כאלה, אין אדם לא יכולה לראות את כולם, ואז כמובן יש תוכנית מחשב שהיא פשוט קולטת כמויות אדירות של דאטה כאלה, כמויות אדירות של התנגשויות עם כל מיני פאטרנס. יש חתימה מסוימת להיגס למשל, לכל חלקיק יש חתימה מסוימת. אתה מחלקק, היא לא כל כך מסוימת, אבל היא מסוימת עד כדי הסתברות, כן? כלומר יש תמונה מסוימת שאתה רוצה, התמונה הממוצעת שאתה רוצה למצוא, איזו תוחלת מסוימת, ויש את ההתפלגות סביבה, והמחשב צריך להוציא לך תמונות חשודות. כלומר, זה כמו ה-NSA בעצם, כלומר, זה כמו האזנות, אתה שומע איזה מילים, אתה מוציא חלק מהתשדורות כדי שאין אדם תשמע, כי אוזן אדם במקרה הזה תשמע אותם, ותראה על מה דיברו, כאן אתה מוציא חלק מהתמונות כדי שאין אדם תראה אותם, ותגיד אם יש בזה משהו, אין בזה משהו. אבל כל העסק מתוכנת, כלומר המיליונים של האינטראקציות שנקלטות, באמת כמויות פנטסטיות, זה הכל מתוכנת. כלומר המודל הסטנדרטי יושב בעצם על מחשב באיזשהו מובן, ואומר, והסיפור כולו מתוכנת לתוך העסק. עכשיו מה, בואו נעזוב רגע את הפרטים הטכניים האלה ונראה מה רוצים. מה רוצים, הנה. טוב, אז עכשיו הדבר הזה אמור להתחיל בנובמבר השנה לרוץ, ובשנה הבאה, כלומר, 2007, נובמבר 2007, אני חושב שכל העסק מתחיל לרוץ, בטח יהיה אחר קצת אולי, ואז למהלך 2008 הניסויים, העסק יצבור אנרגיה, מריצים אותו לאט לאט, לא למקסימום מיד, ואז הוא יצבור אנרגיה. ואז הדבר הראשון שרוצים שם, אתם רואים, זה הביג ברוך. הביג ברוך זה אם לא ימצאו את ההיגס, זה האנלוג של הביג בנג. זה הביג ברוך. אם לא ימצאו את ההיגס, אז באמת יהיה משבר גדול. זה, יש סימנים להיגס כבר, והיו כבר סימנים להיגס במאיצים קודמים, אבל זה לא היה קונקלוסיבי. כלומר, ראו כל מיני תמונות שנראו כמו חתימה אפשרית שלו, אבל זה לא היה ברור. אז כך שזה, התקווה כאן היא לא פרפש, כלומר, זה לא, תשימו לב, יש סיכון לא נורמלי כאן. לא יודעים בדיוק איפה לחפש אותו, כלומר, יש כמה אי-ודאויות, למשל לגבי כמה הוא כבד. כמו שאתם רואים כאן, המשקל שלו תלוי בפרמטרים האלה של המודל הסטנדרטי ובערך שלהם. הערך שלהם הוא נצפה על ידי ניסיון. חלק מהערכים, זה סעיף 2, אתה רוצה to fine tune it, אתה לא יודע בדיוק את הערכים האלה בדיוק גדול מאוד. חלק מהם ידועים בדיוק מאוד גדול, חלק מהם יודעים בדיוק, לא יודעים בדיוק כך גדול. אז יש כאן תלות הדדית בשאלה איפה ה-X נמצא. יש גבולות לאיפה שאפשר למצוא אותו, כי הפרמטרים ידועים בתוך גבולות נתונים, אבל יש תלות בפרמטרים האלה, האם הוא מאוד כבד, או יותר כבד או פחות כבד. יש סף תחתון. הדבר השלישי שמחפשים זה למצוא חלקיקים חדשים שאולי יופיעו שם. חלק מהחלקיקים החדשים האלה שייכים לדברים שתכף נדבר עליהם, שקשורים יותר לקוסמולוגיה. כלומר, צורות של חומר שנמצאות מעל האנרגיה של המודל הסטנדרטי. עכשיו, פה יש כל מיני תיאוריות, יש כמה וכמה תיאוריות. הסופרסטרינג זה, או הסטרינג זה התיאוריה שאמורה לאחד את כולם, או לתת משמעות לכולם ולאחד את כולם, אבל גם באנרגיות נמוכות יותר, יש כל מיני תיאוריות, למשל סופר-סימטרי, זה מין תיאוריה שאומרת שכל אחד מהחלקיקים שדיברנו עליהם יש בן זוג, שהוא הסופר-סימטרי, P
הפר שלו, הבן זוג הסופרסימטרי שלו, שהם בדרך כלל חקיקים כבדים יותר. יש עוד תיאוריות, שאני לא יודע אם אני אזכיר אותם בפירוש, אבל חלק מהם ממלאות תפקיד, או חושבים שהם יכולות למלאות תפקיד בלפתור כמה מהבעיות שנוצרו באסטרונומיה, באסטרופיזיקה, שתכף נדבר עליהם. מה? למה סופר, אתה שואל? אם א' הוא חלק החלקיק הסימטרי לב' אז ב' הוא לא החלקיק הסימטרי. הוא לא סימטרי במסה, יש שבירה של סימטריה שם שנותנת מסה יותר גבוהה. א' הוא החלקיק הסימטרי לב' אז ב' הוא לא הסימטרי. אז הסופר סימטריות, אני אומר, זה לא סימטריה מושלמת, יש שבירה שהיא עושה את האחד לא בדיוק סימטרי לשני ויש לו מסה יותר גדולה. אוקיי? יש, הסימטריות האלה הן לא מושלמות ובגלל זה חלקיקים מסוימים יכולים להיות יותר כבדים מאחרים ועדיין להיקרא בני זוג סימטרי. אוקיי? זה כמו שאנשים מתחתנים ולפעמים הם לא שוקלים אותו דבר. זה לא, המילים האלה הם מילים, כן? יש סימטריות, יש גדלים מסוימים שתחתם הם נופלים באופן סימטרי, אבל המשקל לא, המסה שלהם לא, ובגלל זה הם לא נראים בחלקיקים הסופר סימטריים. יש גדלים אחרים ש... לא, פה יש קצת פלבולים. כן. הסופר סימטריה מתפסת אפשרות למצוא חלקיקים שהם לא בוזונים. נכון. משהו אחר, אבל בני זוג, אבל הם לא בני זוג במובן מסוים של סימטריה, זה מה שהתכוונתי. הם נכון שהם לא מאותו סוג, אבל עדיין הם מקיימים סימטריה מסוימת ושוברים אחרת. זה, אני לא חושב שאנחנו אומרים דברים אחרים כל כך. Anyway, זה לא כל כך משנה, על זה אני לא רוצה לדבר. עכשיו, מה עוד תולים בניסוי הזה? שאני לא בטוח שבצדק, אבל כל פנים מקווים שיקרה. זה יש תקווה מסוימת, כן? אחד מהתקווה האחת היא שיסבירו את העובדה שתכף נדבר עליה, שהתצפיות, אותן החלטות שדיברתי עליהן שהתקבלו, החלטות שהתקבלו בשנות ה-80 להסתכל על החלל, שהן החלטות כמובן לגמרי מוצדקות וטובות וענייניות, הביאו גם לכל מיני תגליות שהם משכו קצת את השטיח מתחת המודל הסטנדרטי והביג בנג. הם משכו אפילו קצת הרבה את השטיח, בגלל שאם אתם מסתכלים רק מבחינת כמות החומר והאנרגיה ביקום, מסתבר שבעצם מה שמוסבר באופן ישיר על ידי המודל הסטנדרטי זה רק 4%. כלומר, חשבו שזה קרוב ל-100%, כמו שאמרתי, בשנות ה-80, אבל היום מסתבר שזה קרוב ל-96% של חומר ואנרגיה שנמצאים שם, לא יודעים בדיוק איך להדביק אותם למודל הסטנדרטי, ולא יודעים בדיוק איך להדביק אותם לחלקיקים בכלל, אם כי יש כל מיני השערות. אז חלק מההשערות האלה כרוכות בחלקיקים כבדים שהם מקווים למצוא אותם בניסוי הזה, נדבר על העניין הזה מיד. והדבר האחרון, שהתקווה האחרונה שאנשים מביאים כאן, זה שאולי אפילו יראו באופן עקיף איזשהו יצליחו באופן עקיף לראות, אני לא יודע בדיוק מה זה אומר, אבל יש על זה כל מיני, יש על זה הרבה ספרות, לראות אספקטים מסוימים של תורת המיתרים. בייחוד את העובדה שיש מספר גבוה של... אז אנחנו עכשיו נדבר על התגליות האלה, אז אני הולך חזרה לביג בנג פיקצ'ר, ועכשיו תסלחו לי על זה תמונה מחורבנת, כי אני ניסיתי קצת לשפר את התמונה הקודמת, אבל השיפור הוא לא אותו, אז הוא מוגזם כמובן בהרבה, אבל שני דברים התגלו. קודם כל התגלה שההתרחקות של הגלקסיות זאת מזו היא לא ליניארית, אלא היא מואצת, אלא שהגלקסיות מתרחקות זו מזו בקצב שהוא הולך וגדל. כלומר, בעצם זה לא קו ישר, אלא זה מין התרחקות כזאת. כמובן, אני הגזמתי את זה בהרבה, הערכות הן לא עד כדי כך. עכשיו, השאלה מה גורם לה להתרחק, זה שאלה מעניינת, זה שאלה מאוד מעניינת, כי בעצם, אם אתם מסתכלים לא על תורת הקוונטים, לא על תורת החלקיקים, אלא על תורת היחסות הכללית, יש אפשרות בתוך מסגרת תורת היחסות הכללית לבנות מודלים שבהם זה יקרה. כלומר, שבהם באופן טיפוסי זה קורה, זה מודלים שאיינשטיין זנח אותם, או זה פתרונות שאיינשטיין זנח אותם בשעתו, ואולי לאו קורי ידבר על זה, כי הן מכילות משהו קוראים הקבוע קוסמולוגי. כן. אז בתוך מסגרת תורת היחסות הכללית, האפשרות הזאת של התרחקות של הגלקסיות, אבל ההתרחקות הזאת של הגלקסיות היא כרוכה בזה שיש אנרגיה ביקום, ושהאנרגיה מפוזרת באופן הומוגני
ואיזוטרופי בכל נקודה ונקודה ביקום. כלומר, גם בתוך, יכול להיות שזה כמות קטנה מאוד, אבל בתוך כל סנטימטר מעוקב של החלל, גם הבן גלקטי, הריק, כן? יש איזו אנרגיה, אנרגיה עם לחץ שלילי, מה שקוראים, שדוחפת את ה, את ה, את הגלקסיות זו מזו. זאת אומרת, הם לא רק חטפו איזה מכה בביג בנג ואז הן נוסעות באינרציה, אחת מהשנייה מתרחקות באינרציה, אלא ממש יש משהו שדוחף אותם כל הזמן החוצה. ואם מעריכים את הדבר הזה, זה פחות או יותר 70% האנרגיה שצריכה להיות, למרות שזו אנרגיה קטנה מאוד פר קיוביק סנטימטר לסנטימטר מעוקב, היא עדיין מאוד מאוד גדולה בממדים, בממדים קוסמולוגיים, והיא מהווה פחות או יותר 70% מהחומר והאנרגיה ביקום. הדבר השני שהתחילו לגלות אותו כבר עם המודל הסטנדרטי, עם התגבשות המודל הסטנדרטי, אני חושב שכבר לפני, בשנות ה-70, ה-80, זה שהדינמיקה של הגלקסיות, אתם רואים כאן את הגלקסיות, כתבתי כאן Dark Matter in the Galaxies, הדינמיקה של הגלקסיות, פשוט התנועה שלהם, יש הרבה אלמנטים לתנועה שלהם, התנועה שלהם, האופן שבו הזנבות שלהם מסתדרים, את הדברים האלה רואים בכל מיני דרכים שאני תכף אראה אותם, אם מחשבים, מנסים להעריך את כמות החומר בגלקסיה, על פי כמות החומר הנראית. הנראית הכוונה שהיא מוציאה קרינה אלקטרומגנטית ורואים אותה. והם מוסיפים לזה עוד כל מיני דברים שלא נראים, שחושבים עליהם, כמו שמרכז הגלקסיה יש חור שחור גדול. ושיש חלקיקים שלא נראים, גם במודל הסטנדרטי. מוסיפים את כל אלה ואת הערכה על הכמות שלהם, עדיין חסר חלק גדול מאוד מהחומר כדי להסביר את פשוט את הדינמיקה של הגלקסיות עצמם. זאת אומרת, חוקי התנועה הם כאלה, כלומר, צורת התנועה של גוף היא תלויה במסה שלו, כבד יותר, קל יותר וכו'. השאלה איך הגלקסיות מתארגנות בתוכן, כדי להסביר איך הגלקסיות מתארגנות בתוכן, במובן הזה הפנומנולוגי, מה שרואים, צריך להניח שיש בהם חומר שלא נראה. עכשיו, החומר הזה, בהתחלה חשבו שהמודל הסטנדרטי יסביר אותו. למשל, ניוטרינו. אם יש מסה לניוטרינו, אז הוא מסביר חלק ממנו, אבל הוא מסביר כנראה חלק קטן מאוד ממנו. ומה יש שם, אף אחד, מה יש שם בדיוק, איזה חומר יש שם בדיוק, אף אחד לא יודע, ומדובר על 20 וכמה אחוזים, נניח 27 או 26, אני יודע, אלה הכל הערכות, אחוזים מהמסה שיש ביקום היא פשוט דארק מטר, שלא יודעים ממה הוא מורכב. בסך הכל אנחנו מגיעים ל-90 וכמה אחוזים, שאנחנו לא יודעים שהם לא מתיישבים עם המודל הסטנדרטי, אז פתאום אתם רואים, עוד לפני הניסוי הזה, השטיח נמשך מתחת לה, זאת אומרת, באיזשהו מובן, גן העדן כבר לא שם, הרבה מאוד חסר, יש הרבה מאוד חסר. מי יודע אם הדארק מטר הזה הוא דבר אחד, אולי הוא מורכב מהרבה סוגים של חלקיקים, שאנחנו לא תופסים אותם איכשהו, או לא חשבנו עליהם. צריך להזכיר אבל שה4% האלה שכן מוסברים, זה כל מה שאתם רואים כאן, ומה שאתם אוכלים, ומה ששותים, ומה ש... זאת אומרת, זה מאוד חשוב, זה לא... זה כל הפיזיקה של ה... כן, זה כל הפיזיקה היומיומית שם, כן? אני נותן לכם לקרוא את זה כאן. אולי אני אזכיר כאן את הדברים האלה. Among the observed phenomena consistent with the existence of dark matter, rotational speeds of galaxies, orbital velocities of galaxies and clusters, כשרואים קלאסטר זה קבוצות של גלקסיות. Gravitational lensing, זה דבר מאוד מעניין, זה אפקט של תורת היחסות הכללית. אתה מסתכל על אור שבא מגלקסיות מאוד מאוד רחוקות, שהוא עובר גלקסיות יותר קרובות. עכשיו, על פי תורת היחסות הכללית של איינשטיין, אור מתעקם כתוצאה מהעיקום של חלל הזמן בעוברו ליד הגלקסיות האלה. עכשיו, אתה יכול לבדוק כמה הוא מתעקם, ומסתבר שכמות ההתעקמות שלו היא יותר גדולה, ובאופן כזה זה לא רק מדד איכותי, זה אפילו מדד כמותי. אני חושב שלאחרונה התפרסם, התפרסם מאמר שבו ניסו למקם את החומר האפל באמצעות gravitational lensing. כלומר, שממש עשו מיפוי של החומר האפל, לא יודעים מה הוא, אבל עשו מיפוי שלו, כן? אנחנו רואים, אני לא יודע מה זה, אבל הנה זה, כן? עשו מיפוי שלו באמצעות gravitational lensing. ויש כל מיני חלקיקים משוערים שמרכיבים את הדארק מטר. החלקיקים המשוערים האלה הם מכל מיני תיאוריות. שהן לאו דווקא מתיישבות או יושבות טוב אחד עם השנייה. יכול להיות, תראה, דארק מטר, מה שקורה עם הדארק מטר הזה, זאת אומרת, אחת ההשערות היא למשל, זה מה שקוראים, זה שזה weakly interacting particle, זה חלקיקים שהם קצת, כן, יכול להיות שיש פה קצת. בטח מאוד יקר.
זה חלקיקים, אחד מהשערות למשל, זה חלקיקים שהם עושים רק אינטראקציה חלשה, הם לא עושים אינטראקציה אלקטרומגנטית, אז לא רואים אותם. הם לא עושים אינטראקציה חזקה, אז הם לא יושבים בתוך גרעינים, כן? אז הם יושבים איפשהו, עושים רק אינטראקציות חלשות, והם כבדים מאוד, כן? אז אולי, זאת אומרת, אולי יש קצת כאן. אבל אלה הכל השערות, אלה, זה לא, ב, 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 זאת אומרת, בניגוד למודל הסטנדרטי, פה לא ידוע, כלומר, זה לא ידוע, יש השערות, יש הרבה השערות, יש אפילו השערה, דרך אגב, זה השערה של ישראלים, שצריך לשנות את חוקי הגרביטציה כדי להסביר את האנרגיה הכבדה. ביניהם בקנשטיין פה, מכון לפיזיקה. כלומר, אתה, יש כל מיני, יש כל מיני השערות, no, it's anybody's guess. הדבר שאני רוצה להדגיש זה ש-96% מהחומר וה... פתאום הופיעו, כמו שאמרתי, בחצר האחורית שלנו. וגם קצת תולים את הח... זאת אומרת, אני לא יודע במה, יש תקוות, תקוות תמיד אפשר לפתח, שהמאיץ ימצא גם כאלה שיהיו קונסיסטנטי עם, עם הסיפור של דארק מטר לפחות. דארק אנרג'י, אני חושב, יצפר קראי, אם כי גם על זה יש תיאוריות. אני חושב שפחות מבוססות, על מה שמרחיק את הגלקסיות, אחת מה. אבל לפחות שיגלו משהו בעניין הזה. אז עכשיו בואו נדבר על התיאוריה. זאת אומרת, זה המצב מבחינה ניסיונית. המצב מבחינה ניסיונית הוא שיש ניסוי, עומדים לערוך אותו, הוא עלה הרבה, בסופו של דבר, משהו כמו 8 ביליון דולר, ומחכים, כן? חלק בטח ימצאו, חלק לא ימצאו, ימצאו הרבה דברים חדשים שאף אחד לא ניבא אותם. תמיד דברים כאלה קורים, אוקיי? אז יהיה סמטוחה שלמה. אבל אחד הדברים שקרו מאז שנות ה-80, והוא המקור לקונטרוברסיה שעליה שלחתי לכם את המאמרים האלה, זה שהתיאוריה לא הלכה צעד צעד עם הפנומנולוגיה במקרה הזה, ואמרו, רגע, בוא, טוב, בוא נראה, אולי נגדיל קצת את האנרגיה, נראה מה קורה שם. חלק מהתיאוריה הלך לשם, אבל באמת, the best and the brightest, תסלחו לי על הביטוי, באמת השקיעו את עצמם מישהו מכיר את ה... the best and the brightest, זה שם שניתן לספר על ממשל קנדי בזמנו. שהטביע את ארצות הברית בבוץ של וייטנאם, the best and the brightest. The best and the brightest, במקרה הזה, באמת האנשים המבריקים ביותר בפיזיקה תיאורטית, השקיעו את עצמם בתורה שנקראת תורת המיתרים. עכשיו, אני באמת לא שופט בעניין הזה, ויכול להיות שבאמת תורת המיתרים תביא לגאולה. הבעיה היא שאנשים בתורת המיתרים מעידים על עצמם שהם לא יודעים בדיוק מה זה. אז תכף אני אראה כמה ציטטות מהסוג הזה. ולאחרונה התפרסמו שני ספרים שיצרו הרבה קונטרוברסיה, אז בגלל זה העסק הזה הגיע קצת יותר לספרות הספרות ש... זאת אומרת, זה הגיע החוצה, הקונטרוברסיה הזאת הגיעה החוצה. אלה שני הספרים, ואני מראה לכם את איך סיכמו אותם באיקונומיסט. אז אני פשוט מביא לכם כאן את הסיכום מהאיקונומיסט. כמו שאמרתי, לא רציתי לשלוח לכם את זה, כי תגידו מה זה האיקונומיסט פה. דווקא האיקונומיסט הוא מאוד, מאוד אחראי בפרסומים שלו המדעיים, בניגוד ל... למשל, הרבה פעמים לניו יורק טיימס, שכותב כל מיני דברים שאתה לא יודע מאיפה הם נפלו עליך. מה? לא, אבל לא בניגוד לנייצ'ר. נייצ'ר גם, אני חושב, בדרך כלל, כשנייצ'ר לא בסדר, יודעים את זה, מוסיפים הערה, כמו שהיה פעם לא מזמן. טוב, אז זה תיאור. עכשיו, הסיבה שתורת המיתרים נקראת תורת מיתרים, זה מפני שהחלקיקים האלמנטריים בה הם לא נקודות מתמטיות. למשל, אלקטרון בתיאוריה הזאת זה פשוט נקודה מתמטית, כן, מבחינת התיאוריה. זה נקודה מתמטית ללא ממד כלשהו. תורת המיתרים אומרת שהיסודות, הדברים, ה-constituents, the most elementary constituents of matter, הם נראים כמו מיתרים, כלומר כמו מין תולעת קטנה כזאת, או משהו סגור גם יכול להיות, כן, סגור על עצמו, שמתקדם. אבל כדי שתורת המיתרים, מסיבות שונות, שקשורות וכל מיני שאלות של סימטריה ואחרות, בניסיון, היא צריכה שיהיה בה יותר מ-4 ממדים. מה, כלומר, 4 ממדים של המרחב והזמן צריכים להיות ב-10-11 ממדים. חלק מהתיאוריות האלה לא יודעים אפילו איפה המרחב והזמן יושב בתוכם. כלומר, יש 11 ממדים. למה אנחנו לא רואים את כל הממדים האלה? כי חלקם פשוט קומפקטיים ומאוד מקופלים.
את הדברים האלה אפשר לקרוא, יש סדרה גדולה של ה-BBC שהראו על העניין הזה. אני לא רוצה להיכנס לזה, אני באמת גם לא מחשיב את עצמי כמישהו שמבין הרבה בתחום הזה, אני פשוט מדווח כאן כרגע, מהרגע הזה אני פשוט מדווח לכם על האופן שבו, על מה שקורה. אז הנה האשמות שהוא שמובן, אחר כך אני אביא כמה דברים מפי ה... זה עבור להחליף, לא, עכשיו מה תורת המיתרים אמורה לעשות? כן, תודה שאתה מפנה תשומת לבי, חשבתי שאמרתי את זה. תורת המיתרים, מה שהיא אמורה לעשות זה לתת תורה אחידה, כן? לתת תורה אחידה של כל השדות שדיברנו עליהם, השלוש, פלוס הגרביטציה. כלומר, לגזור בעצם בתורת, ולגזור באופן, ולכן לגזור בתור גבול, כן? בתור איזה גבול שלהם, גם את המודל הסטנדרטי וגם את תורת היחסות הכללית. כלומר, באיזשהו פעם לעשות תורה, זה כמו שאתה יכול לגזור על ידי קירוב את הפיזיקה הקלאסית, את המכניקה הקלאסית מתוך תורת היחסות. על ידי זה שאתה אומר, רגע, המהירות היא נמוכה יחסית. או על ידי, אם זה לא כל כך פשוט, אבל קצת די קשה, אבל נניח את הפיזיקה הקלאסית בתנאים מסוימים מתוך תורת הקוונטים או משהו כזה. אתה תגזור אותם בתור גבול. כלומר, תור איזה קירוב שחלק מהפרמטרים, אתה, נניח האנרגיות הן יותר נמוכות וכו' וכו' וכו', אז יופיע המודל הסטנדרטי. צריך להופיע שם גם מרחב הזמן עם הגיאומטריה שלו, שזה תורת היחסות הכללית. כל מיני דברים צריכים להופיע מתוך התורה הזאת בגבול. אז זה דבר אחד, שזאת תהיה הכללה. דבר שני, הייתה תקווה ואנשים ביטאו אותה, שהפרמטרים האלה שדיברנו עליהם, 20 הפרמטרים החופשיים של המודל הסטנדרטי, אפשר יהיה להסביר את הגודל שלהם. אולי לא מאפס, אבל כמה? נגמר? אנחנו רוצים לשאול שלום, מקום לזה. אז אולי אני אעבור עוד שניים, שלושה. אני אגיד דבר אחד. אוקיי. עכשיו, אגיד עוד דבר אחד או שניים ואני אסיים. אז הדבר השני זה שהפרמטרים האלה, לפחות מספרם ירד, באידיאל הוא ירד לאחד, ויהיה פרמטר ניסיוני אחד שתכניס, ואז כולם יוסברו. אבל לפחות באידיאל הרעיון היה להיפטר מהם. עכשיו תראו, אתם רואים כאן מה אנשים אומרים, כן? מה אנשים אומרים על מה הספרים האלה אומרים, אבל הם לא היחידים שאומרים את זה, כמובן. זה שיש הרבה ורסיות של תורת המיתרים, ולא ברור על מה מדברים. יש הרבה ורסיות של תורת המיתרים. גם מתורת המיתרים עצמה אפשר לגזור הרבה ורסיות מתורת המיתרים שלוקחים, נניח, ורסיה מקובלת שלה, ואתם שואלים, כמה מודלים של היקום המוכר לנו אפשר לגזור? לא של היקום המוכר לנו, כמה מודלים של יקומים אפשריים אפשר לגזור? כי תורת המיתרים אמרה, אז בחלק מהמקרים זה משהו כמו 10 בחזקת 500 מודלים אפשריים, שזה פחות או יותר אינסוף בפיזיקה. זאת אומרת, אתה שואל את עצמך, אוקיי, אני לוקח כל מיני תנאים ובודק מה תורת המיתרים אומרת בתנאים האלה, ואתה מקבל וריאביליות עצומה אפשרית של מודלים אפשריים. ובאמת לאור, כן, לאור העובדה שיש ריבוי פנטסטי כזה, השאלה איך בוחרים מהם. ריבוי פנטסטי כזה של אפשרויות, שהם מודלים של היקום, השאלה איך בוחרים מהם. ואז אנשים התחילו להציע כל מיני הצעות כאלה. עכשיו יש את האנתרופיק פרינסיפל, לא רוצה לדבר על האנתרופיק פרינסיפל, אני רק רוצה להזהיר אתכם דבר אחד. אם אתם שומעים אותו יותר ויותר, תדעו שהמשבר הוא גדול יותר. כמה שאתם שומעים יותר את המילה אנתרופיק פרינסיפל, כך תדעו שהמשבר גדול יותר. אם הוא נעלם, האנתרופיק פרינסיפל, תדעו שהמצב יותר טוב. כלומר, זה האינדיקציה, לא כל כך חשוב מה זה, אוקיי? זה הנקודה החברתית כאן שאני רוצה, של החלטה שאני רוצה לראות. הביקורת שבאה, שמופנית כרגע, שהיא בהתאם להזהרה של ויינברג באיזשהו מובן שאני שמעתי אותה, שהייתה הזהרה כמובן מוקדמת יותר. The biggest problem, שהבעיה היא זה שהם נעשו סגורים מדי ופרדיגמטיים מדי במובן הקוניאני של המילה. כלומר, הם התארגנו סביב התיאוריה. התיאוריה היא מאוד מסובכת, לוקח שנתיים, שלוש, ללמוד בטח איך לעבוד בה, אם לא יותר, כן? אז אתה graduate student, אתה עובד שנתיים קשה מאוד, ואז אתה יודע איך לעבוד במסגרת הזאת, מה טוב, מה לא טוב, מה בסדר, מה לא בסדר, מה עובר, מה לא עובר. אחר כך אתה כותב דוקטורט, ואז אתה תופס פינה עוד יותר קטנה. אחרי שעבדת חמש שנים, קשה לצאת מזה.
עכשיו, יש ויכוח, חלק מהתשובות למבקרים האלה, יש ויכוח, השאלה על כמה זה תוקע אותך באיזה פינה שקשורה לשאר הפיזיקה או לא. שלא קשורה לשאר הפיזיקה או כן קשורה באיזשהו מובן. והטענה שלהם שזה תוקע אותך באיזה פינה, ואתה נכנס לתוך פרדיגמה, מה שמעריכים זה מה שאתה עושה, והעסק הזה סגור על עצמו. אבל הוא סגור על עצמו, אבל בינתיים לא מוצאים שום דבר, אין פנומנולוגיה, כן? זה תיאוריה בלי פנומנולוגיה, אז יש בעיה, כן? ואנשים מתחילים לדבר על ה... בהתחלה אמרו, זה גם דבר מעניין, בהתחלה אמרו שהתיאוריה הזאת כדאי לאמץ אותה כי היא מאוד יפה. אחר כך מצאו 10 בחזקת 5, יש 10 בחזקת 500 מודלים אפשריים, אז הם הבינו שהיא מאוד מכוערת. ואז, כן, אני חושב שאחד מהאנשים המרכזיים בתחום הזה אמר, "The beauty has turned to be the beast." כן, זאת אומרת, אבל אז הארגומנט שהיא הייתה יפה, היא אמרה, כן, זה תיאוריה כל כך יפה, אז אי אפשר לא לקבל אותה בגלל שהיא יפה כל כך. ועכשיו הארגומנט היא, טוב, העולם, מי אמר שהעולם צריך להיות יפה? אז, על כל פנים, אלה הדברים שאומרים נגדה, ועכשיו אני רוצה להביא ציטוט של אחד מהאנשים שיותר תומך בעניין הזה, בפיתוח התיאוריה הזאת. אחד מהפיזיקאים החשובים בימינו, היה פה בארץ הרבה פעמים, גם הוא בוגר לידה, אני חושב, וגם המכון רקח, אם אני לא טועה, דייוויד גרוס, אז הוא אומר את הדברים הבאים. אחר כך הוא קצת הסביר את עצמו יותר, אבל אני מביא את ה... הוא לא הכחיש את הציטטות האלה. We don't know what we are talking about. The state of physics today is like it was when we were mystified by radioactivity. מכיוון שהוא מדבר על ה... בסולווי קונפרנס, אז הוא מביא את עצמו, when we were mystified by radioactivity, הוא מתכוון לתקופה של הסולווי קונפרנס הראשון, זה המספר 23, הראשון היה בתקופה שבה באמת גילו את התופעות הרדיואקטיביות ולא ידעו מה קורה. Many of us believe that string theory was a very dramatic break with our previous notion of quantum theory, but now we learn that string theory, well, is not that much of a break. ואז הוא נזכר ב-1911 בסולווי קונפרנס של ההוא, ואומר, they were missing something absolutely fundamental. We are missing perhaps something as profound as they were back then. בזה אני אסיים. תודה. שאלות? שאלות בפיזיקה, אתם יכולים להפנות לפיזיקאים פה, יש... כן. החלק, הם לא יכולים לשאול על הפרטה. לא, יכולים לשאול על כל, על כל, על כל מה שלא יהיה. אם אני ידע, אני לא. כן. אתה אומר, יהיה ברוך גדול אם לא ימצאו את ה-Higgs boson. אתה מתכוון, לא ימצאו אותו באנרגיות של הסר, או שאולי... לא. אתה יודע, זה מין שאלה כזאת. אתה יודע, אתה מתמטיקאי, אתה יכול להבין את זה, כן? אתה יודע. בדקתי על טריליון, טריליון, טריליונים, שכל המספרים הזוגיים, הגדולים משתיים, הם סכום של שני ראשונים. לא מצאתי אחד שהוא סכום של שני ראשונים. האם זה אומר משהו? אז גם כאן, אולי יש אנרגיה יותר גבוהה. אבל יש גבולות על הגודל של ההיגס שבאים מהמודל הסטנדרטי בגלל הפרמטרים. אני לא יודע את התשובה לשאלה האם המאיץ הנוכחי מגיע עד הגבול העליון. אני לא יודע אם... זו שאלה שאני ממש לא יודע את התשובה עליה. האמת שניסיתי למצוא את זה, אבל לא... יש לזה תשובה קרוב לוודאי. קרוב לוודאי שיש כמה תשובות. כן. אוקיי. כן. זה נראה לי שאלה שלא בדיוק אפשר לענות עליה, אבל מה כל כך שונה דווקא הפעם? כלומר, מכניקה קלאסית החליפה אותה מכניקה קוונטית. זה החליפה. אבל כל הנקודה שלי שזה לא. אבל אנשים חשבו ש... זה באמת דומה לסוף המאה ה-19 באותו מובן של קלווין. הזכרתי את קלווין בהתחלה. שבשנות ה-80 אנשים אמרו, טוב, יש כל מיני קשיים, אבל זה נראה לנו שאנחנו בעוד צעד אחד קטן סוגרים את הפער. וזה מה שקלווין אמר. הדבר היפה בקלווין, שהוא היה פיזיקאי מספיק גדול כדי לזהות, יש המון קשיים בפיזיקה כל הזמן מתרוצצים מסביב, והגדולה של קלווין זה שהוא ידע לזהות בדיוק את שני הקשיים שהביאו אחר כך למהפכות הגדולות. אבל מצד שני הוא חשב שאפשר יהיה להתגבר עליהם. כן? אז הוא אומר, נסגור את זה. יכול להיות שעכשיו... הבעיה עכשיו, כן, זה שיכול להיות מאוד, זה לא ברור, זו שאלה מאוד גדולה, ובאמת טוב ש,
אתה מזכיר לי להגיד את זה, כי רציתי להגיד את זה, כי יכול מאוד להיות שהגענו לגבול הפיזי של האפשרויות של הבדיקה של מה שאנחנו עושים. כלומר, האנרגיות פשוט הן גבוהות מדי. לבנות מאיצים, אתה חושב, אולי יבנו עוד אחד, אבל כבר יש גבול, זה עולה כל כך הרבה כסף, זה כל כך גדול. אולי ייקחו את התשתיות הקיימות ויצליחו להשיג עוד, לשחות עוד כמה, כן? עוד כמה טבעים שם מהסיפור הזה, אבל זה נגמר. דבר נוסף שאפשר לעשות זה להסתכל על החלל החיצון, זאת אומרת, להסתכל מהחלל החיצון, לקלוט מה שקוראים קרינה קוסמית. חלק מהחלקיקים, מהקרינה הקוסמית שמגיעים הם באנרגיות כאלה, וגבוהות יותר. אבל far in between, כלומר, הם מגיעים לעתים מאוד מאוד רחוקות, וקשה לקלוט אותה. אז אתה יכול לחשוב על כל מיני דברים, אתה יכול לחשוב כמובן על תצפיות אסטרונומיות, שבו אתה רואה, כמובן, ממרחק הזמן העצום של ראשית גלקסיות וממרחק הזמן העצום של כל מיני סופרנובה ודברים כאלה, אתה רואה דברים שקורים באנרגיות גבוהות. אם הרזולוציה תהיה יותר גדולה, אולי תראה כל מיני דברים. אבל יכול מאוד להיות שההבדל בין אז לעתה, זה שפשוט אנחנו דורכים על הגבול של מה ש-is human impossible, ואז לא. אבל זה כמובן ספקולציה, זה it's anybody's guess. יכול להיות שמישהו ימצא איזה דרך... מישהו ימצא שכל הדברים בגבוהי האנרגיות האלה יכול להיות שיש להם גם אפקטים באנרגיות נמוכות. אולי בהסתברות נמוכה, אבל יש להם. הכל יכול, זאת אומרת, אלה שאלות פתוחות, הדברים האלה הם שאלות פתוחות. אז יכול להיות שיש הבדל בין אז לעכשיו, ויכול להיות שאין, אבל זה הכל תלוי במצב הטבע, כמו שאומרים. כן? אם לא ימצאו את ה-X, אז זה באמת פרופו. אם ימצאו, אז רוב השאלות שאתה פה מעלה עדיין נשארות. נכון. נכון. לא, אני הלכתי, הדוגמה, אפשר לסגור שנייה אחת? לא, זה לא ייפטר, בגלל זה שמתי אותם בסדר, אם אני מקווה ש... אני לא התכוונתי להגיד שאם ימצאו את ה-X מוצאים אותם. ה-X, מה שהוא עושה, הוא משלים את המודל הסטנדרטי. ובזה הוא, זה חשוב מאוד, הוא מסיים אבל תפקידו. הנה, יש אלה דברים בסדר חשיבות וגם בסדר סיכוי. יורד. יש סיכוי גבוה שימצאו את ה-X, די גבוה, אני חושב שהוא די גבוה, כי יש סימנים לכך שהוא קיים. זאת אומרת, it's not far-fetched, גם איזה, יש איזה מין אינדוקציה כזאת שעליה אולי מרק שטיינר שעזב יכול להגיד משהו, זה אינדוקציה מאוד משונה, שבה אתה אומר, טוב, המודל הזה עבד, מצאנו את כל החקיקים שלו, עכשיו חסר אחד, אז הוא בטח קיים, כן? זה איזה מין אמונה בסימטריות ודברים כאלה, זה מאוד יפה, אבל זה עבד הרבה שנים, וזה דבר מאוד מעניין. זה מההצלחות הגדולות של הפיזיקה המתמטית. כמו שאמר עליה ויגנר, which we do not deserve nor understand. זאת אומרת, למה זה עובד בצורה כזאת, אבל זה עובד. יש ניסיון טוב. כן. כן, הם נמצאו. הם נמצאו. נכון. בדיוק. לא יודעים מה מחפשים. ההיגס. לא. לא, אחר כך, בדיוק. עכשיו שאנחנו הולכים הלאה, אז אם ימצאו את ה-X, גמרנו את אבן הבניין ההיא. עכשיו אמרתי, מקווים למצוא עוד כל מיני דברים. עכשיו, אם ימצאו למשל חלקיקים כבדים שעושים רק אינטראקציות חלשות, whatever it takes, אז יגיד, זה אולי יכול לעזור לנו ולהבין מה זה מסה אפלה. או כל מיני דברים כאלה, או חלקיקים אחרים שהם לא במודל הסטנדרטי, אבל הם ספחים של המודל הסטנדרטי, שהוכנסו בניסיון כדי להסביר ערך של כמה פרמטרים שלו. אז זה כל מיני חקיקים כבדים שהוכנסו בניסיון כדי להסביר למה הפרמטרים הנצפים הם נניח קטנים, מאוד קרובים לאפס, או כל מיני דברים כאלה. אז יש כל מיני כאלה. אם ימצאו אותם, אז זה נותן קצת פתרון לכמה שאלות שנשאלו. אבל לאט לאט אתה עובר לשאלות יותר ויותר. אבל כל התקוות האלה, אם אתה מסתכל על החבר'ה שעושים את הניסוי, כל התקוות האלה קיימות. כלומר, אלה לא תקוות שאני המצאתי, אלה תקוות שהם בעצמם אומרים, וחלק מהם אפילו מדבר על זה. כן. כן. ובין הצרכים התיאורטיים, קשורה בטכנולוגיה מסוימת שמוכרת. כן. אתה כאילו סוגר את זה כאילו אין שום חשיבה על טכנולוגיות אלטרנטיביות, אולי אפילו יותר זולות ליצירת אנרגיות גבוהות. אני בטוח שאנשים משקיעים חשיבה, אבל אני לא יודע שיש איזה משהו שהוא בעין. אולי אני ממש לא יודע, אבל לפי דעתי אין משהו שהוא... יש אולי כל מיני דברים, תראה, אנשים אפילו הציעו לעשות כל מיני מאיצים בחלל, אתה יודע. אבל אני לא יודע, אתם מדבר על דברים כאלה, זה לא פיזיבילי. דברים שנראים פיזיביליים, יש... כן. אני
אם אתה חושב על זה קשור להרצאה, כן. אם אנחנו מדברים על, כשאתם מסתכל עליך על 400 השנים האחרונות, כן. על ההיסטוריה של הפיזיקה, כן. אז אנחנו כן הרי יודעים לזהות כמה מהפכות משמעותיות, כן. שהיו. נכון. עכשיו, אתה חושב שמבחינת, נאמר את זה, התנאים, גם החברתיים תרבותיים שאתה התייחסת אליהם בסוף, כן. וגם התנאים המדעיים הם כאלה שאנחנו... פחות מרגישים שאנחנו עומדים על סף פריצת דרך אחרת? אני חושב שזה תלוי נורא באיפה אתה עובד ומי אתה. אם אתה חושב שיושב, אם אתה יושב עם החבר'ה בסופר סטרינג, זה עובד, אז אתה חושב שכן. אני לא רוצה להביע בזה עמדה, זה גם מין מצב כזה שאנחנו באמצע. זה הסיכון שאמרתי לך שאני לוקח כשאני אומר כאן את הדברים האלה, כי אנחנו באמצע הסיפור. יכול להיות שפתאום כל הדומינו, כל החלקים ייפלו לתוך איזה מין של הפאזל ייפתח, והכל ייפתח באיזה אופן נהדר ויפה כזה. ויכול להיות שלא. זה מסוכן להגיד, אז אני עומד פה עכשיו ואני אגיד, הסופר סטרינג זה זרקו אותה בעוד שבועיים, כי יגיעו למסקנה שזה לא מנבא כלום. ולאט לאט, או לאט לאט, לא בעוד שבועיים, לאט לאט היא תיעלם מהעולם. וזאת יכול להיות שזה יהיה התיאוריה. אם אתה עובד בתוך זה, אתה חושב שזה יפתור מחר את כל הבעיות. אם כן, אני חושב שלאט לאט אנשים שהם יותר מתייאשים מהעסק, או קצת רואים את הבעיות עם זה, וכולי. למשל גרוס, אני נתת לכם את הדוגמה של גרוס, שהוא חושב שבעצם, אני חושב שהוא חושב שלתיאוריה הזאת, לתיאוריה או התיאוריות או המסגרת, אולי יותר נכון לקרוא לזה מסגרת תיאורטית, למסגרת התיאורטית הזאת יש פוטנציאל. אני בטוח שהוא בן אדם שחושב שיש לה פוטנציאל, אבל פעם הוא חשב שהיא התיאוריה, היום זה מסגרת תיאורטית שיש לה פוטנציאל. מה זה? האם הפוטנציאל הזה ימומש או לא? לא יודע. כן. יש אלטרנטיבה אחרת? יש כל מיני אלטרנטיבות, גם בגרביטציה קוונטית, גם אחת הסיבות שהבחור הזה, לי סמולין, כתב את העבודה, זה גם לנסות לעשות את הספר שלו, שהוא ביקורת על הסופר סטרינגס, זה לנסות לעשות גם תעבולה לכיוון שלו, לכיוון חשיבה שלו, שנקרא לופ קוונטום גרביטי, ובאמת לא יש את הטענה הזאת, הוא אומר, קשה לי לשכנע סטודנטים לבוא לחקור אלטרנטיבות אחרות, בגלל שהחבר'ה האלה של סופר סטרינגס לוקחים את ה-best and the brightest. אז זה חלק מהסיבה שהוא כתב את הספר, אני חושב. אני יודע, לא חושב. מה? לאלטרנטיבות יש ניבויים? הבעיה היא, אני לא רוצה להגיד. יש דברים שהם קוראים להם ניבויים, אני לא יודע, אני לא רוצה להגיד יותר. אני חושב שכן. כן. אני לא מבין מספיק להגיד עד כמה זה ספציפי. כן. למה אתה חושב שזה שייך ל... כי יש כאלה שהולכים לרציו ומצאים לחשוב בדברים מושלטים בלבד, ויש כאלה שאומרים, בוא נראה ניסוי בשביל לראות אם זה עובד, וזה כמו פופר, זה מה שיותן לך את הלגיטימציה למדעית. אני לא הייתי מגדיר את האנשים בסטרינגס כאנשים שחושבים שהתיאוריה שלהם לא צריכה לעבור מבחן ניסוי, הם היו מאוד רוצים. לא, הם היו מאוד רוצים שזה יעבור מבחן ניסוי, והם חושבים שאולטימטיבית זה צריך. אני לא חושב שמישהו מהם חושב שזה משהו ספרותי או משהו כזה שלא צריך לעמוד בקריטריונים. ברור שיש פה איזו סינתזה של הדברים האלה. כן. השאלה שלי לפחות זה, השאלה שלי יותר, האם יש איזושהי אג'נדה פוליטית מאחורי אחד מהצדדים, מעבר ל... פוליטית באיזה מובן? מובן של... פוליטיקה אקדמית כן, אבל אני לא יודע אם יותר מזה. מובן של שמרנות... לא חושב. לא חושב. אני חושב שיש כל מיני אנשים בכל מיני מחנות וכו' וכו'. הסיפור הזה של העיקרון האנתרופי מכניס כל מיני ממדים שעליו התלבשו גם כל מיני חבר'ה ממה שקוראים הדיזיין. יש ורסיה של תורת הדיזיין, תורת התכנון, שמניחה שיש גרייט דיזיינר. כמו שהמורה שלי
דניאל עמית היה אומר הרבה פעמים, יש אנשים שמחפשים את קפיטל ג'י במשוואות. כן? אז יש אנשים שמחפשים את הגרנד דיזיין. אז יש איזשהו, האנטרופיק פרינסיפל בוורסיה החזקה שלו, יש איזו וורסיה חזקה שלו, הוא מאוד דומה לפרינסיפל אוף דיזיין, ובקטע הזה יכול להיות סוג של קשר בין פוליטי, כן? בין השמרנות הדתית של אלה שדוגלים בתורת ה... כלומר, הם חושבים the idea of design זה תורה שמתחרה עם... ושהם לוקחים, בוא נאמר ככה, הם שואבים תעצומות מהעיקרון האנטרופי, אבל אני לא חושב שאנשים, גם אנשים שמשתמשים בעיקרון האנטרופי מחוסר ברירה או מכל מיני דברים כאלה, הם באמת מאמינים בדיזיין או משהו כזה. זאת אומרת, יש גם כל מיני ורסיות של העיקרון האנטרופי. אז זה הקשר היחיד שאני רואה, שיש בו ממדים, חוץ מפוליטיקה אקדמית, ופוליטיקה אקדמית זה יכולה להיות פוליטיקה very fierce, כלומר מאבק על תקציבים, על תלמידי מחקר. ראית איזה תקציבים מדובר? אנחנו יש לנו גם הזדמנות לדבר, להמשיך את הדיון. יופי, טוב. אני בתור לא פיזיקאי, למרות שאני קראתי בפרסט סימינס לפני יותר מ-25 שנה, ומאוד נהניתי כי הבנתי שמה שלא קורה לי בדרך כלל, עכשיו אני מבין שגם הפיזיקאים לא קורה, לא מבינים את הכל, אבל גם אנשים כמונו למדו הרבה גם על יצירה של אליטות ואליטות פנימיות, גם על כוח ההשפעה של אליטות אקדמיות בתחום המחקר, המחקר הגדול, המאבקים הפנימיים. אני מאוד מעריך את זה שאתה קצת יעזת ונתת את ההרצאה הזאת, לא רק בלי רקע היסטורי, אלא מביא לדעת התוצאות. זאת אומרת, אתה שם את הסימני שאלה על משהו שיכול להסתיים, ועוד שנה בסימני קריאה ענקיים, או להיות נביא. אבל בשבוע... אני אשמח, אגב, כלומר, באופן אישי. אם זה יסתיים בסימני קריאה ענקיים. אבל את זרעי הספק, זרעי הספק על צורת ההחלטה וצורת המבנה,